זה אמור להתחיל. מה קורה פה? אוקיי, הוא אומר לי starting streaming, אבל אני לא רואה כלום. הוא תקוע על starting stream. אהה, could not access specified channel. Really? Yep. There's something wrong with my key. There's something wrong with my key. Hang on a second. Connect account. This is my account. This is my password. Kito, Alon. כן. דיברת עם אלם, אתם מכירים את הדמויות? דיברת עם שחר, אתם מכירים את הדמויות? עם שחר עוד לא יצא. שחר, תגיד, תכיר, אלון, אלון, שחר. מה הקטע? הוא מצטרף לכם לקמפיין. לקמפיין, והדמות של אלון בולי את הדמות של שחר בזמן שהם היו באותה פנימיה. פלוס מינוס. אוקיי. אני חייב לראות מה יש מתחת למסכה הזאת, אתה כל הזמן מסתיר אותה, אני חייב להבין, זה לא עובד. ואני כל הזמן הפעלתי שילד. השאלה היא כזאת, אם אתה עושה סמייט על שילד, אפילו שאתה יודע שהשילד עובד, זה כמו איירון מן, קפטן מרוול וטור שהם פוגעים הפטיש בשיל וכזה פוינג. כן, פשוט הדף. זה נראה מגניב, אבל... זה בערך ככה אני מדמיין את זה, זה היה כזה... דמת! One day I will find it. אוקיי, starting stream. One day. Stream is live. אוקיי, stream is live. רק שאלה לפני שמתחילים? כבר התחלנו. התחלנו, רק רציתי להגיד שכשאלון קודם התלהב מזה שאנחנו הולכים עכשיו לקומה 4 מתוך 22, רציתי להגיד, יש 23 קומות. הולי שיט, אנחנו רק עכשיו בקומה הרביעית. לא נורא. אני, יש לי בעיה אבל עם המספור של הקומות, כי בעצם אנחנו יורדים, אז אנחנו בעצם בקומה 21 מתוך 24 ויורדים. אנחנו עכשיו נכנסים לקומה 15. אוקיי. אתה לא לא אתה מרתף 4 מינוס 4, אנחנו יורדים למינוס 4. כן, אוקיי, מי רוצה להגיד מה קרה פעם קודמת? מה קרה כרגע? אין לי מושג. זה מאוד פשוט, מישהו גילה לסקרול שיש על מתים במבנה, אז יצאנו למשימה מיוחדת לחסל אותם בלי שיזהו שאנחנו מחסלים על מתים. הצלחנו. עשינו שיחה נחמדה עם מיינד פלייר, והחלטנו לעשות איתו עסקה שבנוגע להחלפת מידע מהקומה הרביעית בשביל מידע על השבט שמחפשים אותו בשביל הסכין. מיינד פלייר. עכשיו אנחנו בדרך... מיינד פלייר, נכון, לא נייט פלייר. ועכשיו אנחנו בירידה למטה. גם מצאנו מכשפה מאוד נחמדה. ואם מישהו יגיד לסקול שהיא נקרומנסרית, הוא יעלה את הקומה ויהרוג אותה. אבל אף אחד לא אמר שהיא נקרומנסרית, אז הוא לא עושה את זה. היא אף פעם לא הודתה שהיא נקרומנסרית. היי, אני מבקש, אלה מבין שהיא? שיר לא הבין. אנחנו הורגים רק עם הוכחות. כאילו, שיר עם שמונה אינטליג'נס, היא לא הבינה שהיא נקרומנסרית. חבר'ה, לסקול לא באמת אכפת אם היא נקרומנסרית או לא. אם מישהו יגיד שהיא נקרומנסרית, זה מספיק. טוב. ושיר שיר עכשיו היא סופר צ'ארג' במג'יקל אנרג'י. כמה יש לך עכשיו? 70 נקודות נשארו. כמה אמור להיות לך? כל כך קצת. 27. אוקיי. אמרתי סופר צ'ארג' 294. הקומה עליונה, הקומה מספר מינוס 3 פשוט נופלת עליך וזהו. אוקיי, אז ניקח. זה כאילו ריבוע מושב. איבדנו את צל בדרך, במדריבה. הוא נכנס לישון בתוך החור. לא, אני אגיד לך מה קורה.
חדר שהוא במקביל למדרגות, סגור, הוא עשה טלפורט ועכשיו הוא לא יכול לצאת, וזהו. אוקיי. חבר'ה, שכחתי משהו בתנור. והתנור נמצא בתוך פורטבל הול כנראה. אוקיי, סלו נמצא, ועזבנו אתכם כשאתם בדיוק הייתם בדרך החוצה מקומה מספר 3, מהחז של אזרוק, כן? אני מזכיר לך שכשכן הטלתי ארמור אוף אגתאיס כאילו לפני הירידה, אז תגיד לי מתי עוברת שעה. אוקיי. שאלה מעניינת שיש לי. מה גובה בין קומה לקומה? קצת קשה לדעת הזה. מה? קצת קשה לדעת הזה. המדרגות הן 21 סנטים גובה לכל אחד, אני יכול לספור את המדרגות. זה בגלל שהן גם מסתובבות, ובאמת הן לא כל מדרגה בדיוק באותו גודל, והכל המבוך הזה מעוות. זה... הערכה היא שאיפשהו, בוא נגיד, בין 50 ל-100 רגל בין קומה לקומה. אוקיי. שלושים מטר עומק, גובה תקרה, אוקיי, עומק תקרה. חשוב לחשוב על תקרה בתור עומק. כן, אז אתם הייתם פה? אתם הייתם פה, מה אתם עושים? הגובלינים הם... איפה המדרגות, כאילו? בכיוון ההוא? אוקיי, אם אתה שואל אותם, אז הם יגידו לך... המדרגות שהגיעו. למטה, למטה, המדרגות למטה. אם אתה שואל אותם, הם פשוט יגידו לך, תמשיך עם המנהרה, ואתה תגיע. אוקיי. טוב, יאללה, בוא נרד! אחלה. לייט. רגע, למה לייט? למה לא? למה כן? מישהו צריך את זה? אין לנו את זה. אבל להטיל לייט זה כמו להודיע לו כמה, היי, אני מגיע! כן, לא, קודם כל, יש לך, אתה רואה בחושך אבל. מישהו צריך לייט? אוקיי, אז לא כרגע. אני מטיל לייט על פאבל ושם אותו בארנק סגור, שהוא לא מבצבן. אוקיי. אוקיי. טוב, תראה, את רוצה להתקדם? אני הקוסם, אני לא הולך. אתה עדיין הבלייד סינגר, זה שווה משהו. שיר? יש לי, סבבה, יש לי AC גבוה, אבל... שירי טנקי תלך קדימה. רגע, שנייה, מה שרציתי לפני שאני הולך לגמרי, אני משדר הודעה לאוקט, ואני אומר לו את הדבר הבא, אני אומר לו, בעוד כמה שעות, או אפילו יודע מה, יותר, אני לא יודע מה השעה עכשיו, נכון? כי זה מתחת לקרקע? עכשיו בוקר מאוחר לקראת צהריים, כי זה כמו שעשיתם כל היום, להרוג זומבים. אוקיי, סבבה, אז מה שאני אומר לאוקץ זה דבר כזה. בלילה תנסה לגנוב את הטבעת שנמצאת על האצבע של הטיליון של הבחור ההוא שם, ושנסה להתחמק משם, ואם הוא רואה שהוא לא יכול להתחמק, הדלת סגורה או משהו, כן, ואני אהיה. בבוקר אם אני רואה שהוא לא כאן אני אעלים אותו ואני אחזיר אותו. אוקיי. מגניב. יאללה, יש ל... Like the smell of dead zombies in the morning. כן, כאילו, לעוקץ יש טווח זמן של בין דקה לפני הבוקר עד הבוקר שלגנוב או למות. כן, או יש לו את הזמן, הוא יכול לקחת את הזמן, לגנוב את זה בזמן שנוח לו, ואם הוא רואה שהוא לא מצליח להתחמק אז יש לו גם אפשרות. אז אני פשוט אעלים אותו ואחזיר אותו. בעצם אם אני מעלים אותו ומחזיר אותו, אז הוא לא חוזר עם החפץ, נכון? זה תריבת איך ערן שופט את זה, את הפוקט דמיינשן. זרוק את זה לצ'אט, בוא נראה מה כתוב. דרך אגב, אילן, לא ראיתי שהתקנת את הטמפורר היט פוינטס על הטוקן. איפה אני אעדכן שם טמפורר היט פוינטס? הסורסרי פוינטס? לא, יש לך שם טמפורר היט פוינטס. יש לך, פשוט בהיט פוינטס תעלה, תכתוב כמה שיש לך באמת, שזה יהיה מעבר למקסימום, כי כן, יש עדיין, למרות שמשתמשים ב-D&D Beyond וב-Beyond 20, עדיין צריך לעדכן HP
וקלאס ריסורסס וה-AC שלכם הוא משתנה בטוקן. סבא, התקנתי את זה כמו שרק. קיירו, סינג, צונג ומה הדמות של אלפי? אוקיי, זה פיינד פמיליאר, אני חושב זרק. אבוס, פלוס 5 ל... אתה לא חושב לחוס על לחש מדין די ביונד? לא, כי לא הוספתי אותו. למה לא? אני לא יודע, כי הוא כבר, כי הוא בתור יכולת כזאת. זאת אומרת, יש... As an action, you can temporarily dismiss your familiar, it disappears into a pocket dimension where it waits your summons. כאילו, אתה יכול לומר, אם הוא שם את הטבעת, אולי סביר שהוא יחזור איתה, אני לא יודע מה. לא. שום החפץ לא עובר את הפוקט דימנשן. לא, יש איזה, יש הרבה ויכוחים, רן צריך להחליט ודי. זאת שאלה מעניינת. יש ויכוחים לפה ולשם. דברו קצת, תחליטו מה אתם עושים ואיך אתם מתקדמים, אני בינתיים אברר אם אמרו משהו על זה. אוקיי. יואל, 5 נקודות? שלושתכם מקבלים פלוס 5 למקסימום. קי פוינטס. לשמור וואו, אני כמעט על 60 HP, שיר מתקרבת לרמות של דירק ב-HP. מגניב. טוב, רגע, אז אני רוצה רגע לבזבז דקה, ואני רוצה להטיל, סוף סוף אנחנו יורדים למקום שזה רלוונטי, טייני סרוונט. טייני סרוונט הם תמיד רלוונט. על חתיכת אבן, זה מאוד רלוונט. תעשה על מטה כזה. אתה לא רוצה על 8? אין לי מספיק לשמונה. לא, זה הטלה אחת לשמונה. זה הטלה אחת לשמונה טיימס. נקרא את הלחש. ואתה רוצה על מטבעות כסף. במקרה בלפגשים בליגנטרופים? בליגנטרופים, מרפדים וכל מיני משני צורה, כסף עושה אקסטרנט. אתה רוצה על מטבעות כסף. סבבה, אני אעשה על מטבעות כסף. תביאו לי... כל מג'יקל אירוס. מג'יקל אירוס זה גם רעיון נחמד. לא, זה מג'יקל אייטם, אובג'קט. אני יודע, אני יודע. אם זה אבנים, אתה יכול להביא דרואיד שיתן לזה מג'יק סטון. נכון, זה נכון. בכל מקרה, אז אני אקח... זה 8 ל-1? כן, תקרא את הלחש. 3? תקרא את הלחש. Touch one tiny non-magical object. אתה בטוח שזה tiny servant ולא... אנימייט אובג'קט? לא, לא, טייני סרוונט. טוב, אני טעיתי. אין הגבלת טווח על היכולת להעלים את היצור, נכון? לא. לא, יש הגבלת טווח רק על תקשורת ישירה. אז אתה מטיל את זה על אבן קטנה והיא מצמיחה רגליים וידיים. מטבע כסף, מטבע כסף. מטבע כסף הוא מצמיח ידיים ורגליים. זהו. ואני רוצה לתת לו את הפקודה. לא, כנראה. פיים, לא. בוא נראה, יש סטטיסטיקות? אני חושב שאין לי. יש סטטיסטיקות, אני יכול להראות. יש לו אחריך. אין לי את זה פה. זה נמצא. שהוא יכול לגלגל את זה מרול 20 מקסימום. אוקיי. זה לא, זה 8 שעות וזה לא קונצנטריישן, נכון? נכון. אבל הוא כן נוריד על זה לחש דקה 3. נכון, אבל זה עדיין, זה בזבוז שווה בהחלט. You can spam it. Spam the thing. Spam the thing. שנייה. אם רק היו לי מספיק רמוץ בברד בשביל להכין אלפי טייני סרוונט עם כל הלחשים שיש לי עכשיו. עדיין זמן מוגבל. אוקיי, אז טייני סרוונט, מה איתו? כן, ואני רוצה לתת לו את הפקודה, כי בגלל שאחד הדברים שיש לו ויז'ן, 60... בליינד סייט. בליינד סייט, זהו. אז מה שמסתובב סביבי, אני רוצה שהוא יצביע ויראה לי. פשוט יוצר אותו, שם אותו לכתף שלך ואומר לו poke my neck if you notice something incoming. כן. אוקיי, בסדר. זה לא עובר דרך קירות. לא. זה בליינד סנס לכל דבר. אבל כאילו זה בליינד סנס. כאילו תתחשב בזה איך שאתה מתחשב בזה. אוקיי.
טוב, אז אנחנו יורדים. בוא נתחיל להזיז את הדמויות. כן, אחרייך שיר. שנייה. אני עדיין אוהב את זה שהמבוך זה מפות כל כך קטנות ונחמדות. ואני אוהב את זה גם שהמעבד שלי תקוע בחול. הלך לבוד? לא, שתקוע בחול במשלוח, אז אין. רק אני ושירו לך, זהו, נרים לו... What do you want to see here? אוקיי, עצור. עצור, עצור כולכם. שיר המשיכה דרומה והמסדרון הצר הזה מתפצל למה שנראה כמו מערה. דבר ראשון, היא מסריחה כמו מוות וכמו הרבה ממנו. וכשאת מסתכלת ככה מעבר לפינה את רואה יצור כזה, איזשהו תפלץ מוזר, יש לי הנדאוט בשבילו שתראו את כולו. איזשהו תפלץ מוזר עם שלוש רגליים, פה מלא שיניים, כמה טנטקלס גם עם עיניים וקוצים, ופשוט ככה נראה כאילו הוא עומד על איזושהי ערימת אשפה או בשר עקוב או דברים כאלו, ופשוט ככה נובר בה. ו ואם אני לא טועה, כן, לא ניסיתי משהו להתחבא, אז ברגע שאת עומדת שם ואת רואה אותו, הוא גם רואה אותך, הוא פשוט ככה מזיז את הראש שלו קצת, קולט אותך בצד הראייה שלו, ופשוט ככה קופה שם, מסתכל מה את עושה. אני יכול להתקרב אליהם? הוא עושה לו שלום ומתחילה לצעוד את השרביט של הרדי אקשן אלדריץ' בלאסטינג אם הוא מחליט לפעול בצורה אגרסיבית. שלום לך, היא אומרת לו באנדר קומן, מקווה שאולי הוא יבין משהו, היא לא יודעת מה זה הגוש בשר הזה. למה אתה תקרת בקיר? זה נראה ידידותי. ברגע שאני מנסה לדבר איתו, הוא בעיקר ככה פוער את הפה לכיוונך, נוהם איזושהי נהמה, ופשוט ככה, הוא מסתובב לכיוונך, אבל לא מתקדם, פשוט עומד שם. קיירו? זה אחד מהיצורים שאתה מחפש להרוג? מה אני יודע על היצור הזה? אם זה קשור למישורים, אז עוזר לי. מה ידוע עליהם? לא, זה לא קשור למישורים. אוקיי, אני יכול בכל זאת לגלגל משהו? ארקנה, נייצ'ר? נייצ'ר. לא נראה לי משהו בזה, אבל בוא ננסה. 15. אוקיי. זה... היצור הזה זה איזשהו סוג של תפלץ מוזר, הוא נקרא אוטיוך והוא איזשהו יצור מעמקים, באמת, הוא קצת יותר אינטליגנטי מחיה פשוטה והם גם בדרך כלל מאוד טריטוריאליים. הבנתי. אוקיי, אני אומר את זה לקבוצה. אני חושב שנאלץ לתקוף אותו אם אנחנו רוצים להמשיך ולעבור. אנחנו בטוח שם. מה נראה לך שם? או משם? כן. מה? אחד אחד. ההמשך נראה למטה. אולי לא שווה לתקוף אותו. אנחנו, כן, אנחנו כנראה שנאלץ. למרות שהראש שלו יהיה נחמד לאוסף. תראה, יש לי כבר את העוני. כן. בסדר. מטיל על עצמו תמוטורג'י ואתם שומעים מה שנשמע כמו שיטפון מתקרב מלמעלה כלפי מטה. אני מנסה לעשות לו אינטימידייט על ידי כאילו מגיע שיטפון.
גרגל אינטימידיישן. תקריא זה נחמד. אתה בכלל לא שם, אתה לא קרוב, דרך אגב. אני שם. אבל הוא שומע מה קורה. הוא הגיע אלינו. הוא יודע מה מדבר. אני רואה שהם מתעכבים, מתכוננים לקרב, אז אני מנסה להבחין משהו שאני לא רואה על ידי אינטימידיישן שהולך להיכנס שיטפון שלנו לשקוף. אוקיי, יאללה, קדימה. רגע, זה אינטימידיישן. Wrong skill. investigation שלחת. סורי. ערן, תאשר את לשנות את המודיפייר? לא, כבר דיברנו על זה בעבר, אם אתם מגלים את הסקיל לא נכון וצריך לתוצאה מגניבה, באסה. אינטימידיישן. טוב, שיהיה. דבר שני, זה קול מאוד מרעיש. אתם בטוחים שכל מי שבמערה הזאת וקצת מבחוץ לה, שמע את זה. ואתם רואים, אתה רואה ככה את היצור הזה קצת מטפס על הרמת איכסה שלו, מסתכל ככה מסביב, וזהו. תראו, זה לא... היצורים שחשוב לי להרוג באופן אישי, יצורים שהם מאוד חזקים, היצור הזה נראה כמו יצור סטנדרטי, אפשר לתקוף אותו בזמן... אוקיי, כשכולנו נתקוף אותו, נעשה רדיאקשן ונתקוף ביחד. הוא לא עומד לנו, רגע, איפה הוא נמצא? הוא לא עומד לנו בדרך? אתה בכלל... תתקרב ותראה! נראה לי אתה לא רואה כלום, זה העניין. תתקרב ותראה! אה, לא יותר מדי... אתה זה ששלמדת שהוא תתר... אוקיי. תר, כן, זה... אוקיי, מה אני רואה בשטח? אני רואה כאן משהו מעניין? אתה רואה ערימה של זבל ומה שנראה כמו בשר עקוב. לא, אנחנו יכולים להמשיך להתקדם, דורש, הולך לחדר, אנחנו רוצים לעבור. יאללה, תתקדמו, אני אסתכל... איירו היה דטקט מג'יק. אז הוא היה מגלה שהזבל קצום. רגע, אבל יש פה קוסם. כן, ייקח לי 10 דקות, אתם רוצים להתעכב 10 דקות בשביל לעשות זה? האם אתה רואה סיבה להתעכב 10 דקות? אני לא רואה סיבה להתעכב את זה. יש בו משהו להתעכב. גו. אז בוא לא נתעכב, יאללה, אנחנו ככה שיהיה בזמן פה. כן. יאללה, אז בואו נמשיך. יאללה, למטה, אני אסתכל עליו, שהוא לא עוקב אחרינו, ואחרי שכל נרד נמשיך. שיר גלגלי אינסייט. אינסייט, זה אינסייט. אני לא התבלבלתי בסקיל הפעם. אני יודעת הכל. הוא... מה שלא נכון. היצור הזה ככה מסתכל עלייך בצורה שנראה מאיימת, וטוב שאתם ממשיכים הלאה. לא עיניים, לא? יש לו מלא עיניים. תהיה תמונה. אני לא בטוח אם אלה עיניים. זה נראה. זה נראה כמו 3-6 עיניים. אני לא בטוח אם הטנטיקלס האלה זה עיניים או סתם, זה עיניים? יש לו כל מיני מאפיינים, אבל בעיקר נראה כאילו מכוון לכיוונכם. אוקיי. מה נמשיך? הכל בסדר. אבל הוא לא עושה כלום כשאתם עוברים וממשיכים הלאה. אוקיי, יאללה, סקרון, גם אתה תעבור כבר. או שאתה רוצה לעבור לידו לבד. יואל לא פה, נגיד שסקרון הבא. לא, הוא נעלם. אני לא יודע, בלה אותו האדמה. טוב. כנראה הדלת. אוקיי. טוב, נמשיך. אני שלחת קצת יותר רחוק. אוקיי, אני לא רואה כלום. הכל בסדר. שיר עכשיו תתגנב לפתח הזה לנסות לראות מה יש שם. ערן? מה זאת אומרת? יש פה פתח, תתגנב כדי להציץ לתוכו. אוקיי, גלגל התגנבות. ודיסאדוונטג' כן, 7. היא מנסה. מה אנחנו מנסים? מה היא רואה למטה? אני חושב ש... אוקיי. כשמסתכלת למטה מה שאת רואה זה פשוט גוש הגלגל מרחף. זה לפחות מה שמסתכלת לראות בטווח הזה. האם היא תקשר את זה למיני ביולדר שהיא ראתה בפונדק? זה לא בלתי אפשרי.
אז היא... היא תטיל מיינר אלוז'. כן, יש לה מיינר אלוז'. מיינר אלוז'. לא, לא. כן, לא, לא לכיוונו. היא תטיל מיינר אלוז'ן. לאחור, לפה, לכיוונו של פול, ותגיד לו, כדור עגול כמו זה דומה למה שהיה בפונדק. מרחף, כאילו זה מרחף, כן אמרת? כן, זה מרחף. העניין הוא שבחושך, בדארק ויז'ן, את לא יכול לזהות את הצבע שלו, ואת יודעת שגם צבעים זה חשוב. סקרול התקדם לכיוון סונג, אני לא רואה אותו את האמת, מפה. כן, כי צריך להתקדם עוד צעד, אבל בשקט, סקרול! היא אומרת לך בקול רועש עם השבע סטלף שלה. עכשיו אתה רואה? אני רואה משהו חלש, כן. כן, איזשהו בלוב הגלגל מרחף. בלוב הגלגל מרחף. אני רואה בלוב עם הגלגל מרחפים. אני מרחיק את הפאבל וזרק לכיוון המערה. מה? את הפאבל עם הלייט לכיוון המערה. אוקיי, חכה רגע. יש לי פה משהו בדיוק בשביל זה. עכשיו אפקט של אור מתגלגל. הנה אור. אתם שומעים רעש של צעצוע לעיסה של קרים כאלה? פיים, טיים, פיים, פיים, פיים. לאן אתה מכוון את זה? לכיוון ההוא. פשוט הכי רחוק שאפשר? הכי רחוק שאני יכול לזרוק, אם אתה רוצה. גלגל דקסטריטי. דקסטריטי. וסייב. עכשיו הוא יגלגל 20 ויזרוק את זה רחוק מדי. 14. גלגל... גלגל 4 קוף 10. אני בינתיים לוחש שיש... וואי, ברך את קוראים ליצורים האלה? ביולדר? לא ביולדר. יש... זה לא גובלינים. אוקיי. זה הגיע לכאן. יש בגבר, יש הופ גובלין, יש... יש או הופ גובלינים או בגבר, למטה. מה זה שם אירן? אתה רואה שם פשוט אוסף של מה שנראה באמת כמו בגברס. יש שם, למען האמת, כדאי שאני אתן להם גם את זה. יש להם שם משהו שמפיק אור, שאתה יכול לראות, אני חושב. כמו שאני לא בטוח אצלך. כן, אתה רואה המדורה. כן, אתה רואה את המדורה. כן, פשוט, נראה שהם פשוט עומדים שם. כן, אני אומר, יש בגבר בהמשך. אה, אתה רואה לסתובב שאני אשלח. יש בגבר, יש איזה ייצור שמטייל פה בחושך. אתה רוצה שנשלח את אופר להסתכל? כן, מה שמגילה רואה למעלה זה שני גופים קטנים שמצטופפים שם בפינה של המערה, בקצה. ועידן? הדארק ויז'ן בדים לייטס לא מאפשר לראות צבעים או משהו? איזה עידן? הדים לייטס אמרתי. הערה, נו, אני מתבלבל בשמות של כולם. כאילו. כן, אם יש לך... הדארקנס רק משדרג לך את האור, אם אתה מתקדם יותר מזה כאן, אני כבר אחשיב את זה כהתקלות. אוקיי, אפשר להתגנב? כן, אתה יכול להתגנב, אבל בואו נתמקד רגע, תעצור שם. חכה רגע עם התגנבות. חכה רגע עם זה. האם האור מספיק לרוב שיר תראה את הצבע שלו? גלגל פרספשן, בואו נגיד זה ככה. טוב. פרספשן. זה ירקרק כלשהו, איזשהו גוון ירוק עם מה שנראה כמו נימים כהים יותר בצבע אחר, וזה עם הגב אליך. אוקיי, אז אני אומר, סקרול מסתובב ועושה סימנים, ואז מוציא בקבוק ומצביע על הצוואר בקבוק ועושה כאילו אחורה לכולם. אוקיי, אני הולך כמה צעדים אחורה. אנחנו צריכים אבל להמשיך למטה בשביל לנסות לא להתקל בו, לא? כן, אנחנו צריכים להיזהר מהצוואר ממייה. אמרתם שיש בגברס. כן, אני מצביח לכיוון. אני לא רואה אותם, יופי. סקול שולף את הסכין ושולף נוצה.
כן, מה זה אומר? אנחנו ננסה לדבר איתם קודם סקרול. לא, לא, בנקברס הם חברים שלנו, הם חלק מהאזרוק, לא? לא כל בנקבר הוא חבר. וקרון מצביע על הייצור הגדול עם העין האחת שקוראה למטה, לא על הבנקבר. אה, כן, קיירו. קיירו, מה זה אומר שהוא בצבע ירוק? אני יכול לגלגל על זה משהו? כן, גלגל נייצ'ר אני חושב. כן, נייצ'ר. על מה? זה שאתה חושב שהוא... רגע, ביולדר זה לא נייצ'ר, אין שום קשר לנייצ'ר. אין לך מושג מה זה. הוא לא קשור לפליינס? רגע, אני יכול לגלגל משהו שראיתי וזהיתי אותו? אני חושב שאני צריך לזכור מה שאמרתי קודם, שאתם תגידו לי מה אתם רוצים, תגידו לי מה אתם חושבים שרלוונטי שיש לכם שיעזור לזה, ואני אגיד לכם מה לגלגל. אוקיי, אני ראיתי אותו, אני... למדתי, אני ייצור משכיל ויש לי ספר שלי. אני אוסף ספרים על ייצורים וזה, אולי אני מזהה אותם מאחד התמונות של הספר. ולי יש את הספר של המישור. ואפילו שיר מביאה לכם תמונה שלו, מיינר אלוז'ן, מאחור. בוא רגע נבדוק משהו לגבי הדבר הזה. הדבר הזה אמור להיות אבוריישן כלשהו. אוקיי, אז גלגל, זהו, אז גלגל ארקנה. אני מטיל על עצמי גייד, נכון? לא. אתה יכול אם אתה רוצה. מטומטם כי אני מנסה לגלות בעצמי למה שהגייד יעבוד. למה אתה אומר, אתה מבקש שמלכת האורבים את הלילה להבין מה אתה נתקל בו. או שתעזור לך להיזכר. ערן? מה? גייד יעבוד על ה... אתה יכול לתל גיידנס... אוקיי, מבחינתי אתה יכול לתל שבגיידנס כל פעם שאתה יודע מראש שזה מה שאתה הולך לעשות. זאת אומרת, אני ראיתי את הדבר הזה? אני ראיתי את הדבר הזה? אני מנסה להיזכר, השאלה איך אני מכניס גייד מבחינה... אתה מבקש ברכה מהאלה שלך. אוקיי. זאת אומרת, אני צריך עכשיו להבין מה זה הדבר הזה. גייד מי, כמו שהפרוטוס אומרים, ומשיכים הלאה. אוקיי, אז, ואצלי, אם זה קצור למישורים, אז זה אדוונטג' ואני חושב שזה ארקנה ולא נהי. גלגל ארקנה. מגניב. 26. לא, אין לכם מושג מה זה. הדבר הכי קרוב שאתם מסוגלים לחשב זה איזשהו סוג של ביהולדר, אבל לא נתקעתם בסוג כזה בעבר. ה-26 של סקרול לא מספיק? זה מה שה-26 נותן לי? זה לא נשמע כמו... זאת אומרת, זה לא מתאים... מבחינת צללית זה כנראה ביהולדר, אבל זה לא מתאים לך לשום משהו ביהולדר שאתה מכיר. רגע, קיירו. אמרת... סקרול אמר ביהולדר, נכון? לא, סקרול לא אמר בשום רגע ביהולדר. סקרול לא חושב שזה ביהולדר. אז מה סקרול? מה זה? קיירו, מה זה? תגידו, דברו, מה זה? אני לא יודע. שיר, אני לא יודע. אני לא מומחה לכל יצור ויצור שאול. גם אם אני מבין למה זה... את חושבת ככה. נו, אבא רוס, אתה יודע, לא? אני, כאילו, אני רואה את התמונה, אני מדמוש לי יודעת, אולי? אתה תכלס רואה... הם גלגלו. אתה תכלס רואה... אם אנחנו מסתכלים על זה ככה, מבחינת הצופים, מבחינת הנקודת מבט של שיר ומה היא ראתה, היא מקרינה משהו... היא מקרינה סוג של בלוב ירוק כזה שנראה כמו איזשהו כדור מרחף, ירקרק עם כמה פסים קהים יותר, והוא אפילו קצת מטושטש כי היא לא ראתה אותו כל כך טוב. אוקיי, אני אומר, אז שנייה. ואני שולח את לו, נגיד לו להתגנב. מה, למה אתה הולך את הפמיליה שלך? מה אתה עושה? נראה אותו. נראה אותו, שאני אראה את הפנים של הייצור הזה, ואז אני יכול להגיד לכם. מה זה? הייצור הזה, למה אתה במיוט, אז זה נחמד, כשאתה עושה סימן, אני מוכר לסקרול. הייצור הזה הגיב בכלל לאור, שנזרק לכיוונו? לא. אתה ראית אבל איך הוא נראה, עשו לך עכשיו אשליה של איך שהוא נראה. עשו אשליה של גב. בואו לא נגיד שנדע איך אתה...
אוקיי. רגע, רגע, סקרול, אולי הוא על מת? You really did that. אוקיי. אוקיי, עצור. בוא נבוא לפה. אני מניח שאברוס פשוט ככה מסתכל דרך קלור שהוא עושה את זה. ברגע שהיינשוף שלך נכנס נימה, הוא יכול לראות שיש עוד כמה כאלה יצורים פה. הם באמת פשוט ככה בלובים ירקים ורחפים, ועוד יש עוד משהו באמצע שנראה קצת אחרת. גם איזשהו סוג של בלוב מרחף, אבל עם זרועות כאלו יוצאות ממנו. ומה שיקרה עכשיו... זה שהיצור הזה במרכז פשוט ככה מסתובב לאט לכיוון האינשוף, ואז תעשה לו וניש? וניש. אוקיי. פוף. זה עדיין עזר מטבעות זהב. אז... לא, הוא פשוט שם אותו בפוקט דימנשן. העניין הוא שמה שהוא ראה, פחות הדבר שאנחנו רואים זה שהדבר הזה מסתובב לכיוון האינשוף, אנחנו רואים איזשהו עין גדולה במרכז וכל המחושים מסתובבים לכיוונו ופוף, נעלם החיזיון. עכשיו אני מצייר את המיינר אילוז'ן, את מה שאני ראיתי. אוקיי, זה מה שיש שם. אם אני יודע מה זה ביולדר, אני אגיד ביולדר, לא, כאילו אני מניח שקראתי משהו, כי אני בכל זאת מעורב בארקנה, אבל אתה רוצה להגיד? כן, אני חושב ככה. מה אתה רוצה לעשות? כאילו לגלגל ארקנה, להגיד אוקיי, אני יודע שזה בולדר. גלגל ארקנה. רגע. 23. מה שראית מאוד מתאים להגדרה של בולדר. אוקיי, אז אני מצייר להם את זה. יש שם ביהולדר, אני לא יודע מה האחרים, אני לא בטוח מה האחרים, אבל יש שם לפחות ביהולדר אחד. אז ככה הם נראים היצורים האלה. סקרול מתקרב לקיירו בשקט, ובלחש אתה שומע את השריקה המאוד ידועה, ואז את הבום של כדור אש, ועושה לך ככה. סקרול, לא כל דבר פותרים בכדור אש. ערן, שהוא מסתובב ומסתכל לכיוון הינשוף, האור שלי נכבה? עדי אור שלי נכבים? מה זאת אומרת? כי זה אייטם ממאג'יק, העין של הביהולדר היא אנטי מאג'יק. אז השאלה היא, שהוא מסתכל על הינשוף מכיוון הזה, אם הלייט נעלם? לא. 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 אוקיי, אני אומר, זה נראה כמו יצור מרושע, אתם רוצים להרוג אותו? דרך אגב, כששיר מגיעה עכשיו להסתכל שוב לתוך המערה, היא רואה שאחד הבלובים הירוקים האלה, בדיוק עכשיו, הוא פשוט נמצא בתוך המערה, נראה כאילו הוא תקוע בין הקצוות שלה, חוסם כל מה שיש מעבר לו, והוא בדיוק ככה מול האור, עכשיו אפשר לראות אותו בבירור. אוקיי, אז תזכרו, תשאירו לי את הדקה האחרונה. ואני הולך להתגנב ולראות אם אני רואה את הגב שלו. אבל אני רוצה את העין. סגור. אני מתגנב, אני רואה את ה... אני רואה אותו. הוא לא מסתכל עליי עכשיו, נכון? זה נראה פשוט כמו גוש ירוק חוסם את המנהרה. אוקיי, אבל הוא... אני רואה שהוא מסתכל עליי או שאני לא רואה? זה הפרוקסי. זאת אומרת, הפרוקסי. לא רואה, התמונה שאברוס שלח שונה מזה. זה אותה תמונה או שזה מהגב, מה? זה בצבע ירוק. יש כמה יצורים. אחד, אני לא יודע מה האחרים, אבל אחד ביהולדר. האחרים אני לא בטוח. אוקיי, וזה לא נראה כמו ביהולדר. אני רואה תמונה קטנה כאן. זה פרוקסי. אוקיי. טוב, אז אני חושב שאני צריך לתקוף אותו כדי לתקוף את הביהולדר, לא? אוקיי, אבל רגע, רגע, שקט, שקט, אני רואה פה אולי חלק מהעובדים של עזרו. אוקיי, כשאת ניגשת לשם, את רואה באמת מה שנראה כמו שני גובלינים, מסתופים בפינה, ברגע שאת מגיעה לשם, ככה מסתכלים עליך,
רגע מסתכלים אחד לשני, ואז צועקים, לא, שלנו, לכו! מה שלכם, שנדע לא לקחת? לא, שלנו, לכו! מה שלכם, שנדע לא לקחת? והם ככה נצמדים לפינה ושולפים את הסימיטרים הקטנים המסכנים שלהם וככה אומר לא, תתרחקו, אנחנו מצאנו, שלנו, לכו! חמודים, תקשיבו, הכל טוב, תירגעו רגע. מה מצאתם? אני לא אקח לכם, אני מבטיחה שאני לא אקח לכם את מה שמצאתם. הם ככה מסכנים... זה סייג'ן ירן? אוקיי, כן. הם מסתכלים לך אחד על השני ומנסים לחשוב קצת על איך להחזיר תשובה. מצאנו משהו יפה, שלנו. מה מצאתם? הם מתלחשים אחד בין השני וגלגלי פרספשן. את לא שומעת, לא מבינה מה הם אומרים, אבל את רואה איזשהו משיך הכתפיים וכזה... זה משהו יפה ושווה ושלנו. אוקיי, אז היא מטילה על עצמה פרנץ, מתקרבת לימני ואומרת לו, תקשיב לי ותקשיב לי טוב בחור. תגיד לי מה מצאת ואני לא אקח את זה, או שאני מפוצצת את שניכם. דבר שם דברים שמתקרבת, אז גם מכוונים אליך לכיוון את החרבות שלהם, גלי דיספשן, I guess? לא, אינטימידיישן כבר, לא? כן, אינטימידיישן. אין לי בעיה גם עם דיספשן, אבל... לא, זה אינטימידיישן. אני אוהב פרנדס. פרנדס זה לחש טוב. Yeah, that's not very friendly. אני לא אשם, שיר לא אשמה בשם הלחש. השאלה היא איך מפגינה את האיום הזה. היא... זה מאוד פשוט. היא מניחה את היד על האנד קרוסבור שלה ודורכת אותה. רגע, אני רוצה להוסיף אם אני זה, אז אני רוצה שייתן ניצוצות כזה מהקרוסבור. אני עושה מיינר אילוז'ן על הקרוסבור שלי. מה הטווח של מיינר אילוז'ן? 30 פיט. אוקיי. אז זה ככה, הם ככה מסתכלים לכיוונך. עדיין מחווים את החרבות, אבל לא בטוחים שזה יעשה משהו, אז כל אחד מהם מוציא מאחורי הגב, מיד השנייה שלו, מחזיק באיזה מה שנראה כמו חתיכת אבן סגולה. ואת רואה שזה... זה כל חתיכה מעוצבת קצת, אבל רואים שיש שם חלק שבור. אבל שבור מה שמצאתם. אני רואה את האבנים האלה? כן, עכשיו שהם הוציאו אותם, אתה יכול לראות ש... כן. חברים, סתכלו רגע על האבנים שלהם, תראו אם אתם מזהים מה זה. אולי נעזור להם לגלות מה יש להם. אני מנסה להבין מה זה. אם לא רוצים לקבל עזרה, הם יסבלו. ערן, אני מנסה לזהות מה זה. יש לך איזשהו יתרון בזיהוי חפצים? אם האבנים האלה קשורות בעקיפין או במישורים במישורין למישורים, ואם הם לא... יש לי אידנטיטי, אני כאילו מזהה, אם אתם רוצים יש לי את היכולת. עוד... עם האידנטיטי. יש לנו פה שלושה... I can help. אם באופן ישיר הם לא קשורים למישורים, המישורים, ידע מישורים, המישורים האלה. הוא עניין של מישור או עם צלעות? או, שאל אם זה בצורה ישירה, בצורה עקיפה או במישרין, זה קשור למישרין, לא. אני כתבתי מה יש לנו, שלושה מטילי לחשים עם פרופישנסי בארקנה. מה אתם עושים? כאילו. ולילי, יש לי אידנטיפיי, אני יכול לבוא ולזהות להם מה זה. יש פיירבול, אני יכול להרוג את כולם. אנחנו יודעים מה זה, זה יפה וזה שלנו. ככה, מחזיקים את זה צמוד לחזה, אבל עדיין נראה. אתם בטח מתכננים למכור את זה, נכון? מה? קורן מגיע, ניגש לפה, ומוציא... רגע, מה עבר סבור? אני שאלתי אם הם מתכננים למכור את זה. אולי? או לשמור את זה? כן? אם אתם מתכננים למכור, אתם לא רוצים שיעבדו עליכם. זה שווה, תתנו לי שתי דקות כדי לה... מה זה? אתם רוצים לקנות? בכמה אתם מוכרים? שיר מנהרת את ה... רגע, אחד תנו לאנשים לסיים לדבר.
אני מוכן, אנחנו אולי נקנה אם אנחנו נדע מה זה. מה שאומר שאנחנו צריכים 10 דקות. כן, ושיר מנפפת בעין קרוסבו שלה, עם המחיר טוב. אוקיי, אנחנו נחכה, אני ככה מתלחשים אחד בשני, אני ככה קרוש על כמה זה, מתלחשים אחד בשני ככה, וככה מסתובבים אותי אתכם, 5 פיסות זהב! סקרול מוציא ששם לו ביד, לוקח ממנו בכוח את 2 פיסות ומתחיל ללכת. יופי, תודה, נחמד היה לעשות אתכם עסקים, ודרך אגב, מה אתם יודעים על הביולדרים למטה? אילו שפות אתם יודעים? אני פשוט אשלח את זה. כן, שלחו את זה לצ'אט אם יש לכם את הדרך הזאת. רגע. לא שום. רגע, פשוט אשלח בידני. אז הם מתלחשים משהו כנראה בשפה צורמנית גבוהה כזאת, אתם מניחים שזה גובלינית, אתם לא מבינים מה הם אומרים. שאתם הולכים משם. מה שמגילה מחזיק ביד זה מה שנראה כמו 2 חלקים, האמת כשאתה מנסה לראות אם זה מתאים ביחד בצורה מסוימת זה כן מתאים, זה נראה כמו פסל מאוד יפה של פרפל וורם. אני נותן את זה לשיר, עושה לה זה נראה בערך ככה. מנדינג עובד עליו? אתה מטיל עליו מנדינג? אני שיר נותן עליו מנדינג. אז סקרול ככה מחזיק אותם פחות או יותר בצורה שמתאימה אחת לשנייה, ושיר ככה נוגעת בזה עם המטה שלה אני מניח, ואז פשוט ככה אתה רואה את השבר ככה מתאחה, ויש לך פסל אחד של פרפל וור. יש לנו פסל! ייי! טוב, תרשמו את זה ברשימת חפצים, אני אעשה את דיינטיפיי מתי שאלו. תרשמו שיש לכם את הפסל של התולעת הסגולה מקומה 3, חדר 17C. אוקיי, רגע. זה הדחקה של ערן להגיד, יש לכם חפץ שווה 10 דבר. מה? זה יכול להיות חפץ אמנות או חפץ חסור. אני יודע. 17C. ומה אתם יודעים על היצורים למטה שם? השיר שאלה אתכם. איזה יצורים? שם למטה. איפה? הביולדרים. במערה מתחתיכם. אני מתכוון דרום, זה לא מלמעלה למטה. שם במערה הדרומית. אף אחד לא הולך לשם. אסור ללך לשם. כי מסוכן שם, ואף אחד לא יוצא משם. טוב, נשמע שאנחנו יכולים לדעת בוודאות שאלה מפלצות מרושעות. ביולדר, אני די מניח שהבנו שזה מרושע. כן, אבל אם רצית הוכחה, מוכנים לתקוף בסבירה של 3? הם נראים, אני מסתכל על זה שסותם את זה, הוא יכול לעבור אלינו? מבחינת גודל הוא צריך להידחק. אוקיי, מבחינת ידע החוקים גם יצור גדול יכול להידחק במקום מוצר יותר, זה פשוט קצת מגביל אותו, אבל כרגע נראה שהוא פשוט תקוע שם ולא זז. רגע, יש לי רעיון, אני רוצה לנסות משהו. ריפלינג בלסט? לא, לבטל קסם. לבטל קסם? למה נבטל קסם? ספל מג'יק? כן, על היצור הירוק. שיר, הבעיה בזה היא... יכול להיות היצורים כמו שצריך. שיר, הבעיה בזה היא א', יכול להיות שהוא לא קסום ותאבדי את הכוח שלך, ב', אני יכול פשוט לראות עליו בלסטינג עם ריפלינג ולהעיף אותו מהדרך. כן, אבל תסתכל, היא מראה לך את היד של הפועמץ פועמץ בצללים. אני יכולה להטיל, יש לי. כן, אני יודע שאת יכולה, אבל אולי עדיף לתבור את הקסם הזה להם הפעם מאוחר יותר. בואו פשוט נתקוף ב3 ונסיים עם זה. ערן, הוא מגיב להיות undead? שנייה. 60 feet isn't behind total cover, isn't protected by divination, זה מחזיק לתור שלם. בואו נגגל יוזמה. אוקיי.
אני מנסה לתזמין את כולנו לתקוף בפעם אחת ולעשות הפתעה, אבל למי אכפת? בעיקרון Eye of the Grave לא אמור להיות אפקט שרואים כשמחרים את זה. וואו, פעמיים גלגלתי 21. טוב, תקשיבו, לפחות הוא על מינוס 2. יש לי תחושה שאני ראשון. שנייה, חכה עם זה. חכה רגע עם זה. לא יכול להיות שקיירו ראשון. לא, אף פעם לא יכול להיות. זה לא עיוני. נכון, זה לגמרי... פלוס 8 לא זמן. אין סיכוי שאי פעם קיירו יהיה ראשון בתור. לא, אף פעם. לעולם לא. אוקיי, כזה. וזה... יחסית נמוך ביוזמה, אז כאילו סוף סוף יוצא. שחר, אתה זוכר את הקרב הקטן שעשית נגד שיר? נגד שיר? כן. היו שלוש כאלה. אני יודע, אתה זוכר? כולם עברו אותו דבר. כן, אני זוכר. כן, אני זוכר. מה זה שהבנתי? אני ניצחתי בשלושתם. תזכור את הכוחות שלך. אוקיי. אתם ככה נעמדים מול הפתח, חושבים על באמת לתקוף, מכינים את עצמכם. סקרול מפעיל את הראייה שלו, זה מחזיק עד סוף התור הבא, ומה שאתה רואה זה שהדבר הזה אינו undead. ועכשיו האם שיר או באמת קיירו אברוס רוצים לעשות משהו נמהר? אז זהו, מה שאני אומר זה בוא נתקוף בתפירה של שלוש. טוב, אז שיר תעשה רדי אקשן לדיספל מג'יק על היצור הזה ברגע שכולם תופיעים. אני רוצה רק קודם לוודא משהו פשוט. לוודא משהו לגבי סקוויזינג. שאמרתי לשלא לעשות את אבל מי יודע שחר יש לי אני יכול להטיל את זה 14 פעמים האמת 15. תן לי להשתמש. אני לא מבזבז באמת הרבה משאבים. אוקיי, איך על זה? אוקיי, מה אתם עושים? אוקיי, אני סופר. אמרתי רדי אקשן של דיספל מג'יק, מתי שכולם מתחילים לתקוף? אני פשוט מתחיל לשיר, ורואה מה האחרים עושים. ואני עושה בלס. אתה מתחיל לרקוד, אוקיי, אז בוא נראה. בלייד סונג. מחזיק 10 סיבובים, נכון? מתחיל לעשות ג'אגלינג עם החרב. מה קורה פה? מה קורה פה? תן לי, בלייד סון באחרי אברוס ל... 10 סיבובים ואז... מה קורה פה? אני לא פגעתי בעצמי עם חרב. אוקיי, סקרול מטיל בלס בתוך הבא, כי אתה השתמשת ב-Eyes of the Grave. עוד מישהו עושה משהו מעניין? אני פשוט סופר לאחור כי כולם יכינו את הרדי אקשן שלה. 6, 4, 7, 1, 0, יאללה, שני אלדריץ' בלס. רגע, הייצור הזה פשוט עושה כזה בוינק, אני עושה ככה להידחף דרך ה... איך מה שקורה פה. אז קיירו, תתקיף אם אתה רוצה. מעולה, מעולה. אז יאללה, שני רדג' בלס. אוקיי, אתה פוגע בדבר הזה, פשוט ככה, אנחנו רואים ככה מכיוון שלך, בסוג של סלו מושן, פשוט ככה... ושני קרניים עפות לכיוון היצור הזה ואנחנו רואים שהראשונה רק נוגעת בו וכל האוויר סביבו מתמלא בענן ירקרק ואפרפר דוחה גלגל קונסטיטושן סייב אגב אתה יודע שהוא עף 20 פיט אחורה מה עם הדיספל מג'יק שלי? הוא לא עושה לו טריגר? כי התחילו לראות ורציתי עליו להטיל? אז אם כבר זה יהיה אחרי מה שהוא עשה? כי זה אחרי הטריגר, בכל מקרה זה פשוט פוף, הוא מתפוצץ, זה רק נוגע בו והוא מתפוצץ. רגע, אבל הוא צריך לעוף 20 פיט אחורה. לא, הוא מתפוצץ. פגעת בפצצה. נו באמת. גלגל קונסייב. אוקיי, קונסייב.
אוקיי. אתה חוטף, אני אגלגל את זה, 8 poison damage. אוקיי, אז זה יורד לי מהטמפורי ארמור, אני מניח, כי תלתי את הארמור הפגטית, אלא אם כן רק במילי. כן, זה תמיד יורד מהטמפורי קודם. זה כן יורד לך מהחמש שלי, של ה-A. זה יורד מטמפורי קודם, פשוט הדבר הזה פשוט מתפוצץ באוסף של ענן ירקה, אתה מרגיש שזה נכנס לך לריאות, מתחיל לחנוק אותך קצת, ואתה מרגיש באמת, your throat constricts. אוקיי. ואם לא טועה, you are... אני נתתי את זה מקרוב. אולי פויזן, אולי לא. כל זאת נדע. בפרק הבא. אוקיי, והיצור הזה מתנדף. בוינק. וגם המחסום מוזז. ואתם רואים את היצור הזה פה. זה היה תורה של קיירו, אלא אם כן עושה משהו אחר. לא ראיתי נזק ירד, אני צריך שתעדכנו נזק ברול 20. אני צריך שתעדכנו נזק ברול 20. מה? לעדכן ברול 20 את החיים שלך. כן. עדכנתי את הטמפורי היט פוינטס, הורדתי, היה לי 10 בגלל הארמור פגט. ערן, אני מבקש להחשיב, אני מבקש להחשיב את השאן כשאריות שלו ולהטיל עליו את הדיסטלמנט. לא, ברגע שזה, זה פשוט ככה פוף לשנייה ומתחיל ככה מיד לרדת ותוך עוד כמה שניות זה הכל על הרצפה. גם ככה הלך שמבוזבז. כן. לא, סתם הייתי לא יודע. אוקיי, אז תור אברוס. אוקיי, אני רואה שהם נחנקים, אז אני אטיל שאדו בלייד ברמה 2. מה זה שתי לבד? בוא נראה. זה לחש. כן. וואו. שנייה, אתה רואה משם? כן, אתה רואה את החברה האלו. כן, הם כולם רחוקים. אוקיי. אני כזה פאק, הם ממש רחוקים. עדיף שאני אתקוף אותם מרחוק. ומתרחק עוד. אנחנו רואים את אברוס מתקדם קדימה וחוזר אחורה. כן, וכזה רגע, אוקיי, בוא נראה איך אנחנו עושים את זה חכם, רגע, כן, בוא נראה איך אנחנו עושים את זה. אין לי משהו לעשות באקשן, כי עשיתי כבר קסם, אז... אני יכול בעצם קנטריפ? איזה לחש עשית? בונוס אקשן, אתה יכול קנטריפ. בונוס אקשן, שאדו בלייד. אוקיי, אז יש לך שאדו בלייד ביד ואתה רוצה לטיל קנטריפ? כן. אוקיי. טול דה דד על הבחור שאני כאילו אני רואה אותו שם. כן, הוא על קצה גבול הראייה שלך, אבל בסדר. אוקיי, אז לא, אני לא יכול, זה רחוק מדי. מה הטווח? 120, זה 60 פיט. 60 פיט זה בדיוק סוף הטווח. אוקיי, אז יאללה. אוקיי. אל תשכח שצריך לספור קוביות במפה הזו. כן. Wisdom save. הוויזדום שלך הוא 15. אתה מטיל ככה, אתה מצלצל בפעמון שלך לכיוון הדבר הזה, אתה רואה ככה רועד, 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 ואז כזה, טוף. יפה. אוקיי. החבר שלי שנחנק עכשיו נחנקים ממנו? אתה לא יודע. אינטרסטינג. אוקיי, זהו. אוקיי, בלייד סונג, סקרול. סקרול, בלייד, על שלושת החברים שלהם. שנייה, אני צריך למצוא דרך לבטל את האוטו-ריינג'ינג. כן. אני בינתיים בחרתי סמל לבלייד. אוקיי, מה סקרול עושה? עושה בלס, שם את המגן על הרצפה, יש לו קייט שיל, ושם רובה קשת על המגן ומחכה. אין לי את האקשן באמת לראות, אבל הוא בסטור. אוקיי, אז enemy movement. והדבר הזה
אתם רואים פשוט את היצור הזה נע לכיוון הכניסה, פשוט ככה שיט פומפ נתקע בתוך בתוך הכניסה למערה. ועכשיו תורשיר. אוקיי, האם אני חושב שעבר, האם שיר חושבת שעברוס רחוק מספיק כדי לא להיפגע כמו קיירו? גרגל אינטליג'נס בדיוק באותו מקום שקיירו היה פעם קודמת. לפי ה... רואים ככה את הסיר הזה ככה פלונק, ואז אנחנו רואים ככה את שיר ככה מסתכלת על זה, ואנחנו רואים ככה חישובי זוויות ומרחקים ורדיוסים כזה. כן, הוא נראה מחוץ לטווח, אבל ממש בדיוק. אה לא, אבל זה 19 כי זה בטעות הוסיף את הבלס. זה עדיין, זה עדיין קריטי. כן. אז כן, נראה לך שהוא בדיוק מחוץ לטווח. אוקיי, סבבה. אז שיר תעמוד פה, לראות אם היא רואה משהו נוסף. היא לא רואה. אז the Eldritch will blast him. Eldritch will blast him. One. טוב. זה פלוס או אחד קופה ארבע? כן. גגלתי 8 ו-2 בראשון ו-2 ו-3 בשני. אז גם, קרניים האלה פשוט ככה שום, פוף, והוא פשוט מתנדף במכה אחת, והענן חלקיקים מתפרס ממנו, ואתם באינסטינקט שלך מכסים על הפה, והוא נראה כאילו ענן מגיע סנטימטרים מכם ונופע על הרצפה. כן, ורן בנוסף, בונוס אקשן, מיינר אילוז'ן פה, גובלין. אתה משתמש ב... בונוס אקשן, כן, קוויקן. אתה משתמש בקוויקן בשביל זה, אוקיי. כן. מיינר אילוז'ן, גובלין, פה. בואו נעתיק רגע גובלין. בוינק גובלין. גובלין. גובלין אשליה, גובלין אשליה. כזה. אוקיי. אז תור קיירו. אוקיי. לצאת. טוב, אני לא רואה שם אף אחד. אני עושה רדי אקשן לאלג'יץ' בלסט אם אני רואה אוי. אוקיי, אברוס? על מישהו. רגע, אתה עומד על אותו מקום עם אברוס. אתה נמצא על אברוס. חובו קדימה. אני אלך לכאן. לא, לא. מה לא? הוא יתפוצץ ויריל אותך שוב. באמת. למה? אני ברדי אקשן על איך שאני רואה אותו. נכון, אבל הוא יתפוצץ ויראה לו חשוב, זה רדיוס אפקט. לא, העניין הוא שאין לך שם זווית ראייה טובה. אם היית עומד פה, פה היה הגיוני. פה גם הגיוני. קצר, מכאן יש לי זווית, אני פשוט הולך לכאן ורדי אקשן. טוב, אם אתה מעיל את עצמך אני לא ארפה אותך. אוקיי, רגע. אוקיי. אז, אברוס משהו? טול דה דד לרגע שאני רואה אותה. אוקיי. סקרול משהו? היי. סקרול יזוי. לא יכול, לא, לא, אני לא יכול. שיט. מה? אני לא יכול כי זה קונסנטריישן. נכון. תעשה רדי אקשן לזרוק עליהם אבן. לא, לא משנה, ברגע שאני עושה רדי אקשן... רגע, אתה יכול לעשות רדי אקשן ללחש, אתה מאבד את הארגוז. שדו בלייד הוא טרול ופן. יש לך קשת, לא? לא. שדו בלייד הוא טרול. שדו בלייד הוא לייט פרק. זרוק אותו. אני אזרוק אותו ברגע שאני רואה אותו. אוקיי, מה סקרול עושה? סקרול יזוז. 1, 2, 3, 4, 5, לפה. והוא מתצפת על החברים שלו כי הוא החליט שהוא הופך להילר בקומבט הזה. אוקיי, מה שאנחנו רואים, מה שאתם רואים מצד שני זה אני מגלגל את זה ואז מה שהוא עוטף איזשהו כוח בלתי נראה
עוטף את האשליה של הגובלין, ושום דבר לא קורה. הגובלין שלי חזק ומתנגד. רגע, מה זה הכוח הבלתי נית? זה נראה לי כמו בלאב? כמו מה? זה נראה לך כמו... כמו הקיוב הזה. משהו כזה שבולע אותו. לא, לא ג'נרטרס קיוב. כוח קסם. תגלגל ארקנה ברשות הרעד אם אתה רוצה לזהות. ריישל בהודר, לא בלאקבורד. אוקיי. אפשר לגלגל ארקנה להבין מה קרה כאן? לא ראית את המקור של זה, אז לא. אוקיי. כן, תור שיר. דרך אגב, תעשה בתור שלי כבר קאונטסדאון של זה, למיינר אילוז'ן, שמונה תורות. אוקיי. הרי? המיינר אילוז'ן לא נשבר שמשהו שובר אותו? לא, הם צריכים לבזבז אקשן כדי להפוך אותו למשהו שאפשר לראות דרכו. זה למה זה לחש טוב, זה למה עשיתי אותו. מה אתה עושה? כן, שיר אלי קונסנטריישן. רדי אקשן ל... אלדריץ' בלסטו על האויב הראשון שהיא רואה מתקרב. אוקיי, קיירו. כן, אני אתקדם לאזור כאן, אני רק רוצה לראות אם אני רואה את האויב. כי אני רואה שהוא כבר עשה איזה משהו. בוא נראה. אוקיי, חכה רגע. אתה מתקרב, ואתה רואה את הדבר הזה, מסתכל לכיוונך, מרחף לו בצורה מאיימת באמצע המערה. אוקיי, זה היה קיירו, הוא היה נחמד ונגידותי לו. לא, אם קיירו מטיל עליו ארמס אוף אדר, ביולדר בליינד ולא יכול לעשות כלום. אני... עד שהחלתי מג'יק ונגמר, כן. השאלה אם אני יכול לטיל עליו כסף, אם הוא לא יבטל את זה פשוט עם העין שלו. תנסה. זה שאלה, האם הוא צריך... האם קיירו יודע האם הביולדר צריך לראות או לא בשביל לבטל קסמים? כן, כי קיירו נלחם נגד ספקטורים מיוחדים שלי באולמג. לא, אבל יאל, אתה מריץ אותם שונה. אפשר לגלגל את זה ידע או שזה פשוט לנסות ולראות מה קורה? או שתנסה או שתבזבז את זה אקשן כדי לנסות להבין. אוקיי, אז יודע מה, אני אנסה משהו אחר, אני אנסה פשוט לראות עליו אלדריץ' בלס. כי אני מניח שהוא מסתכל עליי, נכון? כן. אוקיי, אני אראה אלדריץ' בלס. אוקיי, הוא... אתה מתיח אותו אפילו קצת בקיר והוא חוטף 24 force damage. נייס, אוקיי, ובשארית המובמנט שלי אני אחזור בחזרה ל-FPI. טוב, נראה שאפשר להטיל עליו קסמים. אברוס? זה מה שאני אומר עליהם. אוקיי, בוא נראה, זה מעניין. אין סיכוי שאני בחיים מגיע אליו. ארבע... המובן שלי זה 40. הבלייד זה 20-60, לא? כן. 20-60? כן, אני בטוח שכן. אז זה היה 4... 1, 2, 3... זה... ואני, כאילו, זה אני יכול לזרוק עליו? זה נראה לי שכן. נסה? אתה אפילו נמצא באזור חשוך, וזה שדו בלייד. כן. אוקיי. אני חושב שאתה נמצא דווקא באזור הדים לייט של האור. של ה... דים לייט זה טוב. דים לייט זה טוב לשדו בלייד. אוקיי. כל מקום שהוא חשוך לזה. טוב, יאללה, אני אנסה לזרוק עליו. מה זה נחשב? זה התקפת, פשוט התקפים משדו בלייד. זה תקוף רגיל. אבל זה, זה בחיסרון. יש לו אבל יתרון בגלל החשיכה. אז רגיל. אוקיי. כאילו, זה התקפה... למה אין לך שדו בלייד? כן, תגלגל את זה מקסימום מה-D&D ביון, זה מאפשר. למה אין לך את שדו בלייד כהתקפה? זה כאילו צריך להיות התקפה רגילה ואז הנזק הוא
שתי די-איי במקום התקפה רגילה. כן, כן. זה 21. זה פוגע, אז זורק את זה לכיוונו, אנחנו רואים מין סימיטר שחשכה כזה איתך, והייצור הזה איתך, אתה נכנס פנימה, שינק, ואתה מוסיף לזה גם את התוסף זריזות שלך. שלוש? שלוש. אה, זה 17. כן. סבבה. ו... בשביל הכיף, וכי אני לא רוצה לעמוד מולו, Blessing of the Raven Queen, ואני משתגע 30 פיט אחורה. אתה על מישהו. אתה לא יכול לסיים שם. ואתם רואים שאני כאילו נראה רוחני כזה, כאילו אני ממש רזיסטנט טו אול דמג'. אוקיי, סקרול? חוזר בתשוב. סקרול יוצא מעיניים והאנשוף שלו יזוז, הוא מסתכל מהאנשוף. לאנשוף סידרת 120 דארק? אמור להיות. זה 60 פיט. אז זה עד לפה אם אתה רוצה. אוקיי, והוא מסתכל על הביולד. זומבי ביולד. That's a beholder. הוא יכול להשתמש ב-Eye of the Grave דרך האנשופי? הוא משתמש בחושים שלו? לא. לא נראה לי. לא, לא. וזה התור שלו. ביולד. אוקיי. דש? כן, דש. אני דשים. האנשוף. אני מקריב את האנשוף שלי בלי שום סיבה. אני אעשה דש. ספל אטק לפה. ספל אטק? לא. רגע. תן לי שאני לחשוב על איזה שטות אני עושה. אוקיי. הוא יחזור להיות פה ויחכה לסוף התור שלו בדש. אוקיי. אתה יודע, זה הריאקשן לעשות את הלחש דרכו. לא האקשן. לא, אני צריך אקשן בשביל לעשות... ואני אעשה אקשן... עשיתי אקשן בשביל להתחיל להסתכל בעזרת העיניים שלי. אוקיי, אז הוא יעשה את מספר 2. התאבדות? מה? לא. אז אני רוצה שקיירו יגלגל וויזדום סייבינג תרו. דמת, הוא יהיה הבדיחה הגרועה. זה לפחות לא דסייבינג תרו. פלוס 1 פלוס 4. אוקיי, מגניב. ואתה וורלוק, יש לך אחלה של וויזדום. כן, ממש. You are frightened for one minute. אוקיי. אגב, שיר יכולתי את החשיכה הזאת, לא שיר רואה דרכה או שזה לא יהיה? נכון, אבל זה ידפוק את אברוס לגמרי, עכשיו. יש לי דרכים לעקוף את זה. הוא זז לכאן. שיר. טוב, שיר... תעמוד ליד הגובלין הנחמד שלה. היי, שלום לך! אני אשלח עליך את מרתה, אקספלייד קרס. אוקיי. הייתי צריך לבחור שמות להאונד אוף אילומן, וזה השם, אחד השמות שבחר. עוד משהו? כן. אחד, זה עוד שלוש, זה 17. שתיים, וזה עוד, נו, 17, זה 20. 37 נזק. רגע, 28, 31, 34. 37, אוקיי, כן, אתה רוצה לתאר את זה? That was a mighty blast. אוקיי, כן, היא אמרה לו, אני אשלח עליך את מרתה, ואז מצביעה עם השרבית כאילו היא מכבדת את הכלב, ושתי קרדיים אפלות עפות מהשרבית שלה. אתה אומר לך, אני אשלח עליך את מרתה, ואז אנחנו ככה, מסתובב כמונח, וזה כזה, אנחנו רואים בכתוביות,
What did you say my mother's name? וטור קיירון. הוא לא נדחף לתוך הקיר מהאדרג'? כן אמור. שאלה, האם אני עדיין פרייטן? כן. זה מה שאתה אומר, שאתה פרייטנס. כן, לא, זהו, אז אני לא יכול להתקדם לכאן. נכון. אם רק היה מישהו עם לסר רסטוריישן. נכון. טוב, אין לי מה לעשות, אני פשוט עושה רדי אקשן לרדג' בלסט אם אני אראה אותו, ואני מגלגל מה שאני יודע פרייטן? גלגל וויזדום. סייב. You are still frightened. אברוס. אוקיי, אברוס התקדם קצת. אתה יכול לכוון את המסלול שלך טיפה יותר גבוה? טיפה. אחלה. רק שיחזיק. מצוין. כן, מה אברוס עושה? מה? כן, לא, אני מסתכל, מחשב כמה אני יכול. הוא לא ישרוד לה עוד הרבה, כאילו, אתה לא צריך לדאוג ממנו. כן, טוב, אני פשוט, כן. אני אגיע לפה, ואני עוד פעם זרוק עליו. הכל. אתה משתמש בבונוס אקשן כדי להחזיר לעצמך את הלהב, ואז לזרוק אותו שוב. כן. אז עכשיו זה פתרון. הוא בטווח! סבבה. תשע. נהיה. סייקינג דמג'. זה מעצה. השעשייה של שני המורלוקים יש נזק ממוצע נמוך משלך ושניהם עוקפים אותך. המתמטיקה לא רוצה להיות בטובתך. לא באמת קיימת פה. אז זה תשע. אוקיי, אתה פשוט ככה משליך את זה עליו וחותך אותו קצת והמשכנו לסדר היום. חוטף את זה ואז הוא חוטף פסייקיק דמג'. אוקיי, אני אנשוף יזוס עכשיו. אז לא נראה כפי שיזוס. 20, 30, 40, ופה. לא מודף, נהיה אנשופים? יש, לא יודע. אחד מהם במימד מקביל. Inflict wounds. Ouchy, ouchy, ouch. הוא עכשיו פצוע. כן, הוא פצוע. הוא נפצע. פשוט ככה, אני שוב פשוט ככה נדבק עליו לרגע, וכשהוא יוצא מזה, אז פשוט רואים ככה חלק מהגוש שאת בכלל דוחה, מסריח ורקוב שלו מתחיל לנמס. ואז אני שוב שזה מין פי כזה, ו... ואז היצור הזה מסתובב לכיוון אברוס ויורה עליך פשוט כזה קרן צהובה דוחה וגלגל קונסטיטושן סייב עם אחד תוכה אתם גם שומעים מסקרול את ה... מסקרול פותח את המקור ואומר בקול של מורה שאני לא אבוא לשם בשביל לסיים את... מה זה? לא יודע למה זה לא הייתי לי נכון? אז אתה בדיוק ככה השלחת את הדבר הזה ונקוון להחזיר עצמך ליד הנשק שלך אתה מרגיש את השירים שלך קצת ננעלים אתה לא מצליח להחזיר אותם ואז אתה משתחרר מזה אוקיי שיר דרך אגב, זה כאילו פלוס 4 כי יש לי גם את בליידס, או שאין לי קונסייב, אז זה גם... קונסייב to maintain concentration. אוקיי.
קונצנטריישן, אוקיי. כן. לא, אבל רשום לאין קונסייב. לא רק ל... לא, to maintain concentration. נכון, צודק. גו. צ'יל. כן. אלא המטה לשתק. אני אמרת לו אבל. אוקיי, שיר תלך לפה, ועוד צעד הצידה, ותגיד, אוף, אני לא מאחוריו. הוא בלוב, כאילו, איש, אין לו גם אני אחורה. לא, אבל רציתי להעיף אותו קרוב יותר כדי שגם קיירו יוכל לפגוע. אה, מישהו כאן מתחשב. טוב, אז... אה, נכון, איזה רסורשן. נו, תודה רבה. טוב, והיא תגיד, נו, מון דאבלס, בואו! בואו לא מגיע. כי היא לא באמת יכולה לזמן עדיין את הכלבים שלה למישור הזה. זה בחיסרון מצווח אפס. לא, קרוסבו אקספר. תמתין רגע, תמתין רגע. לא, זה כן קשור, אפילו המפתחים אמרו, כן, זה אמור להיות כללי. תמתין רגע. להפך את הפיט הזה לאובר פאוור לגמרי. המפתחים עצמם כתבו שהם רוצים שזה יהיה כללי. המפתחים טועים בהרבה דברים, זה לא חדש. מה, למה אובר פאוור? כי אנחנו יותר מסדוונטג'. שום מקום לא מצוין שזה אמור להיות רק עם קרוסבוד. ועד עכשיו אירן יישאר להשתמש ככה גם. זה כמו שתגיד שוורקסטר זה אופי בגלל ש... מאפשר לך כמה אפשרויות טובות. לא, כי אדריץ' בלאס גם ככה הוא חזק, אתה מלביש עליו עוד דברים. כן, אבל אני מאשר את זה. אני מאשר את זה. יופי. ייי. אז זה עוד 6 דמג' דרך אגב אם שניהם פגעו. אז 35? 19 ועוד 6 זה 25. מה? עוד 31. למה? גלגלתי 5 ועוד 14, זה 19 ועוד 6. אה, אוקיי. 25, כל אחד. כן, רגע, כמה פציעות נראה לי? ככה הוא נראה. טוב, אז היא תצעק, קיירו, תבהם או שאני גומרת לך אותו. אני מפחד מדי. קיירו, מה אתה עושה? אני לא משתמש בבונוס אקשן שלי לגנוב. הבעיה שאני לא רואה אותו מאיפה שאני ואני לא יכול להתקרב, אז מה עשית? תשתמש באים! תזמן את האים! אה, נכון, אתה רוצה שהוא גנוב משהו. כן. הייתי אומר לך אנגר או פדר, אבל לא. לא, פיירבול. כן, כן, אני עושה רדי אקשן. אני עושה רדי אקשן לאדריץ' בלאסט אם אני רואה אותו. אוקיי. גלגל וויזדום סייבינג פרו, כן. אולי קיירו יאכל תור הבא להתקרב אליי. לא, you're still very frightened. אברוס. אני ניסיתי לעזור לכם. אני ממש מתחיל פלסים וכאלה. שחר, אתה זוכר שאני קורא? אוקיי, פאקינג, לא, אוקיי. אוקיי, עזבו, אני משתמש בדארק וואן בלסינג, נמאס לי. רגע, אני לא חושב שזה עוזר לי. לא, שנייה, לא עוזר. זה לא זה. כן. זה לא רמה 10? כן. לא משנה, לא משתמש בכלום. לא, יש לך את Dark One's Own Luck. כן, זה. כן, אין את, נכון. Added it 10. מגניב, אז זהו, אז אני אוסיף עוד 10, נמאס לי. והשתמשת בזה, וזה שם אותך ב-18. You are no longer frightened. I'm not scared anymore. אוקיי, אבל זה התור שלי, לא? זה התור שלך, אברוס. נהדר. טוב, אברוס מתקרב לפה, ועושה רדי אקשן, כאילו מחזיר את החרב ליד, וצועק לקיירו, אם אתה לא מסיים את זה, אני מסיים את זה. ורדי אקשן, אם קיירו לא מסיים... כאילו, אם קיירו לא מסיים את זה, אני בא ונותן לו שלמה. אוקיי, מגילה. אני
מגילה יבוא לטיל לסר רסטוריישן עליו, ואז יקלוט, הוא כבר לא פוחד, וכזה, אז שו שו כזה, לך. הוא התנער מזה, כן. ונסמן, כן, כן, אני יודע. כי חבל לי לבזבז לך שם. היית צריך לעשות את זה קודם. כן, היית צריך לעשות את זה בתור הראשון. כן. תורך, אירן. שנייה. רציתי לבדוק משהו. אני בן תאי שוק לכם. בוא נראה אם שכנענו אותו לעשות בית. הוא עושה סלף דיסטרק בשביל לא לתת לקיירו את זה. אברוס 1, שיר 2. סבבה. אז שיר. אוקיי, כרגיל. מה שנראה לי של אברוס הוא מניאס. גלגל קונסטיטושן סייב. אני סורסר, זה טוב לי. אני מקווה. 22. גם הוא עושה לכיוונך ואיזשהו קרן פוגעת ואת מרגישה את האנרגיה קורנת לכיוונך, מרגישה את הגביים שלך ננעלות ואז משתחררת מזה. יותר מדי קסם יצור גדול. You're stronger. תור שיר. טוב, קיירו, אני סופר את הצ'ש ומפציצה אותו. כלומר, אני בא... אחרי התור של קיירו, כי זה 6 שניות ראונד וקיירו הוא פותח. אוקיי, תור קיירו. סופר את הצ'ש ואני פוצץ. מעולה, יאללה, אני מתחיל. רגע, אז מה הטריגר שלכם, של שניכם? של אברוס ושל השיר? הטריגר שלי, אלדריץ' בלאסט, אחרי שקיירו זז ותוקף, אם קיירו לא זז ותוקף, מתי שהוא זז בדרך כלל, השיר מפציצה. וחוץ מזה, זהו? אחרי שהוא, אם הוא מפציץ, זה מפציץ, רואה שזה לא מת, תוקף את זה. אוקיי. והרדי אקשן של סקול זה הוא מוציא חטיף ומחכה לאכול. אוקיי. קיירו, גו. מעולה, אני רואה אותו. אומר, זה הזמן. מכוון עליו את המטה, שני אנרג' בלאסט. פיו פיו, יאללה, בוא נסיים את זה. בוא נראה את המזל צוחק לקיירו הפרצוף, בשמחה או בעצם. עשרים טוטל. אוקיי, הראשון פוגע בו, מעיף אותו אחורה וסליחה, אבל עדיין נשאר לעמוד, ואז השני פוגע בו, גם עושה בו חור יפה והוא עדיין נשאר. לא! אברוס, תעשה את מה שעשית. מה שרצית, מה שכוונת לעשות. רגע, אבל הוא עוד חייב לזרוק. לא, זהו, הוא אף ממני, לא יכול לזרוק. אמרת שתוקף, אז זרוק. אוקיי, סבבה. צריך לבזבז תחליף את ההסכם שלך עם הדימון לורד שלך, כי אתה לא תעשה קילס במשחק. נופ, נופ. אברוס זורק את הלהב שלו על היצור, הוא גם פשוט חותך אותו והוא עדיין עומד. זה מעניין. אוקיי, טוב, פעם הבאה אני לא אגיד אם הוא לא יורה, אני אגיד רק 6 שניות. טוב, אברוס אם ככה. בזמן שלנו. טוב, אברוס כזה, כאילו... רגע, אבל שיר לא עשתה את ה-old action שלו לאחרי שאני אתקוף? לא, כי שיר אמרה שאם אתה לא תוקף, היא תתקוף, אבל אתה תקפת, אז היא לא עושה כלום. טוב, אז אברוס, כן, אברוס כאילו. לא חכה יותר. It's just one bag of meat, kill it! אוקיי, שוב, שתי התקפות. לא בעין! Rotting meat. לא בעין! מה הנזק שזה? רגע. 13, וואו, זה פשוט קרוב. לא, זה 8 ו-11. האקסבט קרס זה רק למי שמקלב. וגם, סליש, והדבר הזה לא נופל. זומבים. הוא נראה כאילו, הוא באמת עוד שנייה אמור ליפול, והוא נשאר לעמוד. סקרול. קרול אוכל את החטיף. תזהה שזה זומבי ותזהה איך הוא קים אותו כבר. לא, לא.
הוא זומבי, יש לו נשמה שאתה יכול לקחת? האם הוא יודע שהוא זומבי אבל? אתה אומר שלזומבים אין נשמות? כן, די. או שיש להם נשמות של הנה. מה מגילה עושה? אוקיי, גלגל. וויזדום סייב. הוא עומד בזה, נראה כאילו זה לא מזיז לו בכלל. ואז הוא מסתובב אל אברוס, ושכחתי שהוא יכול לעשות את זה, כי אני מפגר, אבל פשוט ככה, צ'ומפ. זה מה שחיכיתי שתעשה לי קודם, כשהתחלתי. 22 לפגיעה. שילד. שילד יעזור? 25, שילד. אתה לא מתקן את האיסי שלך. כן, אני צריך לכתוב אותו לעשות. זה 20 עם הזאב. אז 25 עם שילד, אוקיי. אז פתיחה, נראה כאילו הוא מצליח לעטוף איזשהו בועה קטנה סביב אברוס בביס שלו, ונראה כאילו הראש וחצי מהגוף העליון של אברוס ככה בתוך הפה שלו, אבל לא מצליח לך... טוב, שיר. טוב. סורי קיירו, זה אמור להיות 8 עוד 11, וזה השני זה 16. אז אם האם הוא עדיין עם הפיצוץ הראשון, פשוט ככה, עם לא הפתוח שלו, פשוט ככה, עם היד שלך לתוך החלק הפתוח, צ'ום, פשוט ככה, זה עוצר בצד השני, ואז הוא מתמוטט לרספה כמו קאקו דימון מת. ייי, לא הרסתי את העין! מי רוצה להביא לסכין לנתק אותה? נותן עם המתה ככה. בן. ראיתם את הגיש של הקקו דימון? הוא מצחיק. כן, כן. טוב, ערן. כן. שיר מוציאה שבל ומנסה לנתק את העין. גלגל נייצ'ר? יש לך איזושהי מיומנות בטולס רלוונטיים? שום דבר. אז גלגל מדיסין, למען האמת. זה מיומנות של ביטור גופות. זה פלוס אחד, לא מינוס אחד. אני יכול גם פשוט לשים את הדבר הזה בחשב עכשיו? רגע, 20 ו... 20 ולא 24, זה 20 בלבד, אני שכחתי להוריד את הבלס. 20. אז פשוט ככה שונק ופלוינק, העין הזאת היא דוחה לבנה חלבית, והיא גם לא ממש, וכמו שצלחתי להוציא את החוצה, היא לא ממש גוש אחד, היא מין כזה בלון מים כזה. וזה עצום דרך אגב, זה בגודל שלך. אני לא יכולה להרים את זה. טוב, מי שרוצה עין או שנשאיר אותה כאן? אני חושב שנשאיר אותה, בואו נזוז. כאילו אם היא הייתה יפה הייתי לוקחת אותה. בוא נבדוק מה יש פה מסביב. יש פה משהו. אני לא רואה כאן משהו. סרט. אני מחפש מסתובב לראות משהו. גלגל פרספשן. טוב, אני גם אעזור לו לחפש רק בגלל שאני רואה שאנחנו מבזבזים כאן זמן. כן, תשאיר תתי להם אור שיהיה להם קל לחפש. קרול בינתיים מתקרב לגופה, לוקח את הסכין ומתחיל לדקור אותה. בוינק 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 בוינק. רגע, סקול, זה היה בסופן בטו. את האמת? סקול לוקח אחד מהטנטקלס. זה גם, זה בערך בגודל של הזרוע שלך וחצי. אני לוקח את הטנטקלס, עושה סיבוב ומוריד את זה על שיר כאילו. עליה! רגע, סקול נמצא ליד שיר? אתם לא מוצאים... אתם לא מוצאים שום דבר מעניין נוסף בחדר. סקול קיבל מקלחת. עוד משהו? מה? קיבל את המטבע אם יש עוד משהו. הוא רואה משהו. הוא ככה... הוא ככה מסתובב ככה מסביב? ותאר לעצמך איך נשמע כשמטבע כסף עם רגליים מושב בכתפיים שלו. קליקלינג. אני מסמן לעבור, עבורוס, עושה לו כזה.
ומתחיל לעשות מעגלים על הרצפה ומתחיל להתחיל אני מניח שזה נשמע ככה משהו כזה אני משתמש בטנטקול בריטואל קאסטינג שלי כי יש לי טנטקול עכשיו תגיד טנטקול זה מגניב אני עושה אתה מטיל דטק מג'יק? לא, אני עושה ריטואל קאסטינג מג'יק מאוס על המטבע שלו אבל אז זה אומר זה רק מה שאתה כן אתה יכול לגרום לו לחזור אחרי מילים שלך מה אתה אומר לו לומר? בדיוק עכשיו, אני מימיקינג אז אני מסתכל על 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 אברוס במין כזה תגיד משהו שאני אגיד לו להגיד את זה אויב אויב יש 25 מילים הנה אויב, אני לא יודע מה, אני רק רוצה שהוא יזהיר אותי כן, אבל זה טריגר זה טריגר שקורה באופן קסום ולא משהו שהמטבע יוזם אלא אם כן אתה מכוון את זה למשהו שהמטבע יכול לעשות אוקיי, המטבע הזה יכול כאילו מאות מישהו מתקרב אליו הוא יכול לנקוש על עצמו ואז יהיה אלארם אתה תכוון שהמטבע יעשה מין כזה איזשהו סיקרט נוק על עצמו ואז יגיד אלארם, אלארם, אחטונג אויב מגיע, אויב בדרך, חתול נושך למעלה I demand inspiration מגיע לך, מגיע לך Thank you, thank you אוקיי, okay, אם okay. סיימנו לשחק עם המטבע בואו נזול אתה יודע מה? גם על הקטע של המטבע, שאברוס גם ייקח אינספיריישן. יש לי, אז מישהו, יש לי אינספיריישן. לשיר אין. אברוס, שתהיה לדטק מג'יק לראות אם המקום ריק. סבבה, אני אקח 10 דקות. כן, 10 דקות, אז שיר תעשה המרוץ באנרגיה שלך. אין... לוקח את הטנטגול וכאילו מביא לקיירו פרח, אבל זה טנטגול. בלו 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 בלו. חדש סורסרי. לא היית צריך. אין פה שום חדר שום דבר קסום, ואם אתם מסתכלים על הפסל שקניתם, הוא גם לא קסום. אני עם הזנב שלי, אני מעיף את הזרוע, זה כמו קרב בין זנב לזרוע. סקרול מטיל לייט על העין בתוך הטנטקול שיר מטילה לייט על הצד ההפוך לייט סייבר אוקיי, מה אתם עושים? מבזבזים את הזמן כן, יאללה, בוא נצא שחר, קרול לוקח את הטנטקול עושה לך ערן, אני מניח שכמה זמן עבר מאז שיצאנו שם? 20 דקות, חצי שעה? 10 דקות אולי? אין לי מושג מה זאת. אוקיי, סבבה. טוב, אז שיר... טוב, יאללה, בואי לך לדבר עם כנראה הבחורים שלנו. הלו. ברגע שאתם... עצרו. ברגע ששיר ככה נכנס למנהרת כניסה הזאתי, רואים ככה, היא רואה את הדובלינים האלה ככה מתארגנים, כל אחד ככה פשוט מרים קצת את העלה שלו, מסתכל לכיוונכם, האלה ששם בחוץ ככה עוזבים, בקצה, עוזבים את הדברים שמתעסקים, כולם מסתכלים לכיוונך ואומרים, עצרו, עצרי, מסמכים. כך, תראה. אז המסמך שלך שכתוב האישור לרדת? לא. זה בשל אברוס, נכון? כן. אז זה מסמכים שלי. הם מסמנים לך ככה להתקרב? איזה סתדמות? הנה! אתה רואה את אחד מהם ככה מסתכל על זה מקרוב? ואז ככה פשוט ככה תופס את אחד האחרים, יש לך מביא אותו גם לקדימה שיסתכל? זה נראה בסדר. אוקיי. אתם יכולים לעבור. תודה. תגידו, על מה אתם שומרים פה? על הדרך? אנחנו שומרים על הכניסה למאחז, אסור שאף אחד יעבור בלי ליווי או בלי מסמכים. אוקיי, דרך אגב, ראיתם שמאחורה יש לכם מפלצות?
תקפו אותן. איפה? יש שם מאחורה במערה. זה מאוד מסוכן להשאיר מפלצות כשאתם שולחים אנשים לעבור במערה. אנחנו פשוט מאכילים את היצור הזה בכל הגופות שאנחנו אוספים, זה לא כזה נורא. אוקיי. השיר תחכה קצת לחברים שלה לפני שהיא הולכה למטה. יש עליהם משהו קסום סתם שיש לי איתה אינטרדיטק? לא. טוב, אני מבקש את הזיזית האלה ואת קורן לפחות וקיירו. איפה הינשוף של... נכון, יואל הלך, אוקיי, בסדר. קיירו גם... הם כתבו שהם הולכים. לאן הם הולכים? לא יודע, אולי אני לא... אוקיי, בסדר. אז אנחנו נמשיך בדיעבד. טוב, בשלב הזה שיר תגיד לאברוס, אברוס, נראה לי כדאי שנתחיל להתגנב. והיא תתחיל להתגנב. כן, אני גם מטיל. טוב, נחמד. באמת שוקל את המדיום ארמור מאסטר. כן, ביוסף. גנב. כן, אז היא תפסיק פה בינתיים. כן, כן. אברוס, מצאתי עוד מהאנשים של אזרוק, היא קוראה לאחור, כך שגם הם ישמעו. אוקיי. שהם ידעו שהיא מגיעה. אוקיי, את עוברת מעבר סיבוב, את רואה ממש מחלקה קטנה של הובגובלינים משוריינים, עומדים שם וכל אחד כזה, הם בצורה נינוחה, אבל הם עדיין שומרים, וברגע שאת תכנסת למסדרון, אתם מסתכלים לכיוונך, את רואה שיש כתמי דם יבשים וישנים על הרצפה, והמנהרה הזאת באמת נפתחת לכמה כיוונים, והשניים הראשונים ככה מסתכלים לכיוון איך, את צועק, היי, יש לכם מסמכים? כן. אז את ככה... הנה, את זה הראתי לבאגברס מאחורה, היא מראה להם את המסמכים שלה. את זבר מראה את המסמכים? אוקיי, אתם רשאים לעבור, לאן אתם הולכים? לקומה הרביעית, איזה כיוון זה? רגע, יש לכם אישור לרדת לקומה הרביעית? לרדת למטה? כן. ואז ככה, אברוס מראה את המסמך שלו עם החתימה, וככה, איך אני מסכן שאני בצורה די מופתעת של אוקיי, מישהו נתן להם אישור לרדת למטה, נהיה חתימה של אורקנה, אז בסדר. אוקיי, אז פשוט תיכנסו במנהרה הזאת, תמשיכו כמה שאתם יכולים. זה הדרך. סתם שנייה, מעניין אותי לדעת, מה יש בצד השני? איפה? כאן. אז אם שם זה מוביל למקומות האסורים של האלפים האפלים, אנחנו עדיין בסיורים שם, כמה שהבנו המקום נוקע, אבל עדיין לא בטוחים לגמרי, אז אנחנו עדיין שומרים פה. זה הדרך למקדש של האלפים שהבחורים הרגו. ואם אתם יוצאים מכאן, פונים ימינה, אתם מגיעים לנמל הגולגלות, אבל לא מומלץ, לא מקום טוב. שאלה לי לכם, אתם אלה שבמקרה ראיתם את הברזל, השבט הוא עוזב? כמה שאני יודע, השבט הזה עבר פה והלך לנמל הגולגלות. הם לא חזרו מפה. לא שאנחנו ראינו. אוקיי. רציתי לוודא שהם לא ירדו איך מהר, אבל אנחנו לא יודעים. יש לכם עצות למעבר בהמשך, למטה? אז הוא פשוט אומר, אתם יודעים שהדרכים האלו הן לא הדרכים היחידות לנו במבוך, נכון? אוקיי. רגע, עכשיו אני יודעת. בעיקרון יש, בדרך כלל יש רק ירידה אחת, בקומה הזאת עד כמה שראינו יש רק את הירידה הזאת, אבל יש את השערים של הלסטר. אוקיי. יאללה. אוף וי גו. יאללה, זה פוט. טוב. טוט טוט טוט.
ושיר תקשיב לעצה שלו ותמשיך להתגנב פה, ואני אטיל סטלף אם תגיד שזה רלוונט. אוקיי. להטיל שוב סטלף? לא. כן, אתם רואים שם... נהיה כמו אול פשוט, ו... קיירו, תתגנב. יש פה כנראה מה שנראה כמו סיר בישול. קול עדיין הולך עם הטנטיקול, עם העין בועגת לנאטו. רגע, הם עבדו עלינו, יש פה מבוי חסו, סתור. לא, יש פה מנהרה של לאט לאט יורד כלפי מטה, לכיוון למטה. ובזאת סיימנו את קומה 3. סוף סוף. רגע, הקומה 3 היא לא הקומה שהיינו קודם? לא, זאת קומה 3. תגיד ערן, אתה יכול לחבר בין החיים שלי בדמות לטוקן? כי העליתי את זה ל-71 בגלל האייד ואני לא רואה שזה נוסף בטוקן. כי הטוקן הוא כרגע לא קשור, כי אתה משתמש ב-D&D Beyond. לא, אני לא. אתה לא? לא, אני כאילו, D&D Beyond פתוח לי, אבל אתה לא מקושר. אתה לא מגלגל לשירות משם? אתה לא משתמש בדף דמות שם? לא. אוקיי. אז תעשה זה ככה. כן, זהו, פשוט החיים אפשריים. מגניב, בוזן, כאן. יפה, מגניב. אוקיי, אתם... רגע, לפני שאנחנו יורדים. שנייה לפני שאנחנו יורדים, אני יודע. בוא נעשה לונג רסט פה. אני קלריק, אני לא מחדש נחשים בשורטרס. אתם פחות או באמצע היום. זה באמת משנה אמצע צהריים ערב מתחת לאדמה? כן, כי אתם די ערני. אתם די ערני, זה אומר לחכות עד הערב. כמה נחשים בזבזת? 3 מתוך. יש לך את הנדה הרבה מתוך 11 שליש. יש לך כמות? יש לך את הנדה הרבה. אתה בסדר של נחשים. אני מוכן אבל לשורט רב. אני לא, אני אפילו לא צריך. אפשר, אבל טוב, אם אתם בטוחים שצריך. כאילו אני לא לחדש את השיר, את השירה. אוי, אתה מחדש את השירה, בואו נמשיך, אין לונג רסט. זה יותר סוג של ריקוד מאשר שירה, אבל יש לך עוד אחד. כן, בוא, אם האויב הבא יעשה לנו בעיות... החיסרון שלנו עם לונג רסט זה ששיר תאבד את הספל פוינט שלה. אלא אם כן תצליח... אתה לא רוצה. כן, בדיוק. אקסטרוש אחד רק אומר שהיא לא תשכנע. אתם ממשיכים עם הורד המנהרה, היא ממשיכה למטה, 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 עד שאתם מגיעים לעיכול. ופה הכל די לח ומלא אובש, ויש פשוט פטריות ואובש ו... חרה של הטלפים מכסים את הרצפה בכמעט כל מקום. וכשאתם הולכים פה זה כבר לא רצפת אבן, זה אפילו לא, זה גם לא, זה לא לבנים מסוטות שהיה לכם בקומות הראשונות, זה לא האבן שנתקלתם בחפירות בקומה השלישית, זה רך פה. פשוט אתם הולכים על דברים דרכים. שאלה, מה עוקד זה כאן? מה? כן. אני רואה טוקס שם, מה הוא עושה כאן? הוא כאן בטוקס. זה ספיריטואל וופן סטנדביי שלי. כן. ערן? כן. שיר מטילה על עצמה ריח של אורנים על האף? זה לא שנורא מסריח פה, זה פשוט, זה כמו ללכת להיכנס לתוך מערה מאוד רטובה. זה ריח נחמד, אני לא יודע אותו לדבר. סקול מסתכל סביב, ואז הוא פשוט נשקל ומתגלגל על זה.
אוקיי. אני מחזירה לך. אני מנסה לבטל את האדוונטג' ליצורים שיכולים להריח אותי מכאן. רגע, רגע, איזה ריח היה לעין הגדולה, אירן? של משהו רקוב. כן. צא, סקרול, אם יהיה לך ריח כמו לעין הגדולה. הוא צופה, מחזיק את הטנטקול, טנטקול פולט האור שלו, מסתכל על שיר ועושה כזה, הוא ככה מאחוריה. אני אחשיב את סקרול כפולט אור. כן, הוא כבר פולט אור. אירן, שיר תוציא קרוס בבוט, תטיל אליו לייט, ותכניס חזרה לכיס. אוקיי. מול הפרצוף של סקרול. רגע, הלייט של הטנטקל זה שלך גם, לא? שמתי עוד לייט נוסף על הטנטקל, כן, עכשיו הוא רק חצי לייט. טוב, בסדר, הוא לוקח פבל, מטיל אור ושם בכיס ושם טנטקל, ואז יופי, עכשיו בשקט. כמובן, יאללה, כולם סטלף. זה ייפס לי את ה-HP שערכתי. נכון, כי זו דמות אחרת. אז תתקן. זה נכון מחדש. אני רוצה לעלות לבל, אני רוצה לחדש את ה-X-Blitker. מרן, תגיד לי מתי לעצור ותעקבו אחרי, עשו טובה. עוד כמה צעדים זה ממש טוב. עוד צעד? 16. טוב. אוקיי, עצרו. אתם נכנסים... כן, אתם נכנסים למשהו שנראה כמו פשוט יער קטן, איזה חורשה, בתוך המערה הזאת, הארוכה הזאת. יש אוסף של כל מיני פטריות על הרצפה, על הקירות, והתקרה פה היא בגובה של 40 פיט. ויכולים לראות שלמרות שהרצפה די מחוסה בפטריות, יש כמה חלקים שפונו. טוב, זה מעניין. היי, ראיתי משהו כחול פה בצד. בוא נראה מה זה. אוקיי. אוקיי. היי. What is this blue stuff? אוקיי, עצרו. נהיה. פה יש כמה וכמה סוגים שונים של פטריות. אחת מהן נראית כחולה, זה פשוט סוג של פטריה. ממלאים את המערה הזאת גם כרגע. זה נראה כמו פטריה ארוכה, דקה, עם כיפה בצורה פעמון בצבע כחול בהיר, וכן, זה מה שתפס לך פעמים. It's a dick mushroom. כן, כן. שיר שולחת Mage Hand לתפוס אחת. אוקיי. ומגיבת האח בראש שלה, קטן, מקרבת אותו למייג'נד עם הטריה, אומרת לו, נו, קדימה, תריח. תוכל, אם אתה רוצה, תריח. בבקשה. הוא לא אוכל? לא. טוב, לא נראה לי טוב לאכול. זורקת את הפטריה ומחזירה אותו חזרה לסק שלו. ומפילה לו חתיכות של סטייק אח בראש גם לסק. למה לך קניתי שלושה? קניבליזם. לא, לא, זה לא קניבליזם, זה סטייק אח בראש, זה סטייק לאח בראש. זה הלוגיקה ההפוכה של שמן תינוקות, נכון? זה שמן לתינוקות, לא שמן מתינוקות. למרות שזה היה מאוד מוזר אם כן. יש המון בדיחות על זה שככה, if a bus stop is where the bus stops, and then what, sorry, if a bus station is where the bus stops and a train station is where the train stops, what is a work station? Where the work stops. Auschwitz. Or why do we drive in a parkway and park in a driveway? Anyhow, סקול מנופף עם הטנטקול לכיוון שיר שלא ומנסה להסביר לה לא לקטוף פטריות של אנשים אחרים או דברים. עצור. אוקיי.
ברגע שקיירון מתחיל ללכת, אתה מרגיש שהגרון שלך פשוט נסגר, ואתה בקושי מסוגל להשמיע קולות שלא לדבר על לנשום, ופשוט ככה קורא על הרצפה, משתעל ענן ירוק אפור דוחה. You are poisoned. אוי שיט. זה מהאזור כאן? או שזה עוד מהפצצה הקודמת? גלגל אינטליג'נס. סטרייט אינטליג'נס? כן. בינתיים סקרול מנסה להדליק לפיד עם טינדר בוקס. אוקיי. ומנסה לראות אם האשן הזה או הנבגים נדלקים באוויר תוך כדי... אתה מתקרב אליו ומנסה להדליק את זה? כן! זה לא נדלק ומנדינג לא עובד על יצורים שנחנקים, שמורעלים. שיר עדיין תנסה להעתיק עליו מנדינג, בוא זה יתקן אותך. אני פשוט מטמצם את העיניים. למה? לא רואים איזה שערה שמתחברת חזרה לראש? כשקיירון נושם זה בנשמות חנוכות, וכשהוא מוציא את זה החוצה הוא משתעל נבגים. אוקיי. אתה מכיר את המסכות אורבים של אנשים שטיפלו במתים? כן. זה מתלבש ממש טוב על סקרול, כי יש אותה מקור. הוא שם את זה. ומנסה לגרור את קייבו החוצה בלי הדבר הזה. הוא יכול לפחות סוג של לעמוד, סוג של ללכת, אבל הוא כל הזמן משתעל עוד דברים כאלו. אוקיי. אני מנסה לגרור את קייבו חזרה לאיפה שאני עומד, כאילו לאותה נקודה. אוקיי. הוא מפסיק להשתעל או עדיין ממשיך להשתעל? ממשיך. אוף, אמרתי לכם שאני צריך לישון. What are you ending? The poison effect. You are no longer poisoned. הוא עדיין ממשיך להשתעל נבגים. בצורה, בתדירות פחותה יותר, ואתה מצליח יותר לנשום, אבל הוא עדיין פשוט ככה, אתה מרגיש לו טוב. נשום ככה. תגיד את השרביטים שלך רגע, תפיל אותם רגע. אני לא עושה את זה. טוב, בעיה שלך אם זה עושה משהו. מה אתה עושה? דיספל מג'יק על קיירו. אפשר לי? זה לא מג'יק, זה דזיז. אני חושב... אני לא יודע. זה היה פויזן ודזיז, אז ביטלתי לו את הפויזן ודזיז. וזה גם לא אמור להשפיע לי על השרביטים, אתה בוחר בן אדם לך. כן, אתה בוחר קריצ'ר, אובג'קט או מג'יקל אפקט. אתה מנסה לבטל מג'יקל אפקט על קיירו ושום דבר לא קורה. טוב, מוריד לא, אבל דזיז זה לא קונדישן שכתוב ברשימה של הקונדישנים. תקרא את הכל. קראתי. איידר וואן. אתה רוצה לתת לו דרגון ברף פייר לקיירו ושום אש ויסרוף את כל הלב. זה יכול להיות מעניין. אם אתה, מה אתה רוצה? שאני אשרוף את הכל? אני, זה אני יכול לעשות פיירבולים, אני לא יודע אם זה יעזור. שם, אבל אתה לא יכול עם שומש. אני בהחלט יכול, אני אצליח לעשות את זה. אני רוצה לזרוק מדיסן, לראות כמה קונדישן הזה יכול להימשך או... גלגל מדיסן. ולמה גם כמה קיירו משתף פעולה? אני משתף את הפעולה, אני נחנק. גלגל מדיסן. אני מבקש עזרה מהאלה שלי. אוקיי. אוי.
25. אתה ככה משקים רגע את קארו על הרצפה, ככה פותח לו את הפה, ככה מסתכל פנימה, זה קצת ככה פוף לך ספורס בפרצוף, ואתה בודק, הנשימות שלו חלושות, אתה גם מרגיש שמשהו בבטן שלו קורה לו טוב, זה משהו איפשהו בין מקרקר למפוצץ וכל זה, אתה בטוח שהוא חולה במשהו, בהתחשב בזה שהוא היה בטווח של ההתפוצצות של הדבר הזה, הוא כנראה נשם כמה נבגים והם אוכלים אותו מבפנים. ביי קיירו. אני חשבתי שאתה תמות ברגע שתגלה לנו שאתה אוכל נשום. ריין שוקל לרגע אם להטיל עליו לסר רסטוריישן. ריין? או סליחה, סקול. לסר רסטוריישן או לחכות שהוא ימות ואז להחיות אותו לגמרי. בוא נגיד ככה, אתה בטוח שזה דיזיז, אם לא טועה לסר רסטוריישן לא עולה לך כסף. לסר רסטוריישן לא עולה לך כסף. כן, אבל אם הוא מאבד הכרה, אני גרייב קלריק, אני מקים אותו לגמרי. אני רק אומר לך, אתה יודע שהוא חולה, it's a disease, אז אתה מרפא אותו. כן, עוד לסר רסטוריישן. אתה מניח עליו ידיים, ממלמל את המילים הקדושות, קיירו, אתה מרגיש כאילו... באמת, כל שהוא עושה את זה, אתה מרגיש שאתה יותר ויותר נחנק, עד שאתה פשוט, הסמוכתא הכי גדולה שפעם אתה לך בגרון, אתה מסתובב על הצד, מקיא פשוט גוש איזשהו פרבול עצום של נבגים ירוקים חומים, ופשוט ככה נשפך על הרצפה, ואתה מרגיש הרבה יותר טוב. I urge to blast that shit. לא, אני תופס את זה, אני מגן על זה עם הידיים שלי. אל תראה, יצא לי אחד. אני שם את זה בתוך בד וקושר עם חינוך מרושע. כבר אין לך בלס. אה? כבר אין בלס. אני רואה את זה. אין בלס. אני אוסף את הדבר הזה לתוך איזה צנצנת קטנה. ואז אני רושם משהו על דף נייר ונותן את זה לקיירו. זה כמו ניתוח לעשרת שקלים, אתה מקבל את השקלים שלך בחזרה? לא, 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 רק את הדף נייר הוא מקבל, לא את ה... זה סוג של IOU? לא, כתוב דיאגנוסטיקה, 4 מטבעות כסף, טיפול ראשוני, מטבע זהב, טיפול משני, 2 מטבעות זהב, סך הכל, 3 מטבעות זהב ו-4 כסף. היי, זה יותר זול, זה יותר זול משהו בארצות הברית. אני מעביר לך שלוש, אני אומר תודה סקרול ואני מעביר לך 3 מטבעות זהב. אני שם בכיס. מה אתם עושים עכשיו? לאיזה כיוון ממשיכים, אנשים? נמשיך למטה, לא? למטה? אבל למטה מפה או למטה מהצד השני? למטה מהצד השני? דרומה, אין למטה. קרון מוציא את המסכת עורב שלו, מרטיב אותה במים ושם בחזרה ומראה לאנשים מסכה לפני שהוא מחזיר את זה. בוא נראה אם יש לך חתיכת בד. או בלי. טוב. הוא פותח את הפורטבול הול ועושה לכולם כזה אחריכם. לא, שיר מזמן את מייג' הנד ומדביקה אותה לפרצוף שלה. אוקיי, כמה סיבובים שאתה נחנק לגמרי? דקה לכל קון מודיפייר. אז יש לה 12 דקות, אז יש לה דקה, ואז היא מורידה את המייג' הנד, נושפת אוויר ומחזירה ומזמנת מחדש, כי זה דקה למייג' הנד. תקשיבו, לסר רסטוריישן יש לי לעוד פעם אחת, don't be morons. I can't promise you that. Not asking too much. מה אתם עושים? רגע, מה הטריק שיר עושה לי? בד רטוב להשתמש בו כמסכה. לא, לא, שיר מתכופפת. קורעת פיסה מהבד שיש לה מתחת לשריון ברגליים, קושרת אותו מסביב לפרצוף, אומרת, איזה אחר כך?
אז אתם טובלים כל מיני דברים טובלים כל מיני דברים במים ושים את זה על הפרצוף, אז נראה כאילו זה לא משנה בהרבה את מה שאתם מריחים, רק זה עכשיו דברים קצת יותר קשה לכם לנשום. טוב, יאללה, בוא נמשיך. כל עושה רעשים של כדור אש לכיוון היער. כל הפתרון הוא לא כל הזמן כדורי אש. פתרון לפעמים כדורי אש ובתוך יער לא כדאי, כדי שלא יקפצו עליך עצים. כן, שמעתי סיפור על מישהו שקפץ על הווסט. אני בטוח. טוב, בואו נמשיך. להמשיך לאיפה? זה בדיוק הדיון. אפשר לחזור חזרה ולהמשיך צמוד לקיר השמאלי של המערה. בואו נמשיך דרומה ונראה מה יש. בואו נמשיך דרומה מהמיקום המקורי, מהירידה המקורית. דרומה, כאילו אתה אומר איפה שאתה מסתכל עכשיו? אני חשבתי מאיפה שאתה מסתכל עכשיו, אבל אפשר גם משם, אתה לא משם, רק בואו רגע, אבל האזור פה צפונה הוא צמוד ליציאה, כנראה יש לכניסה, כנראה יש משהו מעניין שם אם זה צמוד. למה שתחשוב על זה? כן, מה? כי זה לא באמת משהו הגיוני, זה סתם מחשבה שקורא לראש. סקרול עושה את הסימן הזה. אני מסכים. אני מנהל לו. כן, סקרול, אני מסכים איתך. אוי, רגע, אני רואה משהו קטן. בשקט. זה לא משהו קטן, בוודאי בשקט. כן, זה בכלל לא משהו קטן. אוקיי, כשאתם מגיעים לשם, את באמת, מה שאת רואה, זה משהו נראה כמו איזשהו יצור ענק כלשהו, דמוי אנוש, אבל ממדים הרבה יותר גדולים. וכן, אמרתם את זה קצת מאוחר מדי, אני חושב. יש במערה הספציפית הזאת יש גם יש נטיפים מהתקרה, היא קצת יותר נמוכה מהקודמת. גם פה יש המון המון פטריות מכל מיני סוגים, וכשאתם מתקרבים, ככה מסתכל לכיוונכם, תראו לך את שני הראשים ככה מסתכלים לכיוונכם, ואז מה השפה שהוא יודע לדבר? ג'יינט? תגיד לי אנגל קומון. כן, אז הוא ככה מסתכל לכיוונכם וכזה שיר פונה לב באנדר קומון אין שלום לך. אז הוא מנסה ככה, הוא חוזר לך שוטה שיו פניה, זה שפה אחרת. היא מצביעית, כן, שיר עושה מיינר אלוז'ן שלה והחברים שלה שעוברים כאילו הולכים באמצע הליכה, כי זה לא זזה, זה רק באמצע צעד, ועושה לו שלום. אז אתה מסתכל עלייך ככה בצורה מוזרה, ואז לוקח צעד הצידה, רואה את קיירו, רואה את כל מי ששם, ואז ככה מנפנף לקיירו גם. אני מדבר עליו בקומן, אני אומר שלום. אתה צריך ג'יינט כנראה, ואין לנו. סקרול פונה אליו ברמוריאל ואומר לו שלום. במה? ברמוריאל. פרימורדיאל. פרימורדיאל? אז הוא גם ככה מסתכל לך בצורה מודעה. הוא עובר דרקוניק? קומן? הוא מצביע על עצמו, מצביע על עצמו, ג'יינט. אוקיי, בסדר. לא, הוא אומר לדבר איתו בג'יינט. שיר. רגע, יש לי רעיון, רגע. אתה מטיל טנקס? לא, יש לי קומן. אין לי טנקס, אבל חשבתי אולי אני אצליח עם טוב, אני אצליח קופי לנגוויג'ס. מה לעשות? כן, ואז תקשורת חד כיוונית, ואז מדברים בכן לא. וזה נחמד. זה גם שיטה. רק הוא יכול להגיד לנו, כן. כן, לא, אנחנו יכולים להחזיר לו באילוז'ן. טוב. איפה רוטן שצריך אותו? טוב, תראו, אנחנו לא יכולים לדבר איתו. בואו נמשיך. סליחה, רגע. כאילו זה 10 דקות להטיל את הכל. זה אם זה באמת שווה. אפשר להטיל. ברנדלינג.
קומפרשן. אז כאילו אני אגיד לו, נגיד לו לכתוב, ואני יכול לקרוא את זה. לא בטוח שהוא ידע לכתוב. לא, אבל הוא יכול לדבר אליך, ואנחנו נחזיר לו באילוז'ן. לא, הוא לא יבין. קומפרנד לנגוויץ' זה לכתב. אתה מבין, זה אומר שאתה מבין בקומפרנד לנגוויץ' מה שאומרים לך. לא. תזרוק את הלחש. לא, הוא ניגש, בזמן הזה הוא ניגש לפטריות הגדולות והאפורות האלו. שנראות כמו פשוט, כמו איזשהו סוג של בשר עקוב. ופתיחה, תולש את אחת מהן, את הראש שלה, ולוקח את זה לכיוונכם, ו... מגיש לכם אחד כזאתי, ואז לוקח את החזרה לעצמו, מושיט את היד, וכשמחזיק את הכרה מתחת לשכי שלו כזה. או, זה. שיר מוציאה סטקח בראש, מצביע. רגע. איפה? אוקיי, אנחנו יכולים להמתין 10 דקות אם אתה רוצה להטיל את זה. אז אנחנו בעצם סוגרים, כאילו, אנחנו יכולים להבין אותו. זה גם... בסדר, אנחנו יכולים להבין אותו, כן. כן, אז מה אמרתם? מה התגובה לזה? שיר מרימה סטקח בראש ומצביעה עליו. סטקח בראש. אוקיי, אני בא לוקח, אני בא אומר, אני כאילו עושה מיינר פוז'ן של 10, 10 אוויר, ומתחיל לעשות קומפרהנד לנגוויג'ס. ואני מסמן לו להמתין. אז ככה הוא קשת... אני שולף את הטנטיקל של הזה ועושה לו... יש לך משהו להציע לו חזרה? אני מגיש לו את זה. הוא פשוט תופס את זה בעין, מועך את זה, וזורק את זה לרצפה וזה קצת דורך על זה עוד קצת כדי להיות בטוח. שיר עושה לו מיינר אילוז'ן של איך הם הרגו את היצוף. אז נגיד, גלגל פרפורמנס עם אינטליגנציה. למה עם אינטליגנציה? אה כן, הוא גם אתה רואה ככה, שלף את המייס שלו, את המורנינג סטאר, פשוט ככה קרח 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 על הדבר הזה. טוב, זה מינוס 5, זה 1-20. הפכת לפלוס 7 לפלוס 2. אז אינטליגנציה. אתה עושה את זה מזיכרון, אז זה יותר חשובה איך את מסוגלת לתרגם את זה. מי אמר זיכרון? היא מראה לו קרב אפי של איך הם חיסלו את היצור, למה צריך להתחיל? עדיין. אז זה באמת ככה, זה באמת ככה, רואים, הוא ככה מסתכל על זה בעניין, זה קצת מבדר אותו, אבל בעיקר ככה פוזל לכיוון אחרים, לראות מה הם עושים. ואני יודע שקארו פשוט ככה עומד שם, מסתכל על אברוס, מסתכל עליו, עוד רגע. כן, משהו עוד רגע, כן, רק עוד רגע. כן, משהו כזה, כן. אוקיי, עברו 10 דקות, יש לך comprehend languages. כן, שיר עושה minor illusion של זה מדבר, ואוזן ענקית על אברוס. אוקיי, נו, אני כאילו שואל אותו. אני אומר, אני מדבר אליו בקומן פשוט ואומר לו, אתה יכול לחזור על מה שאמרת? אז ככה מסתכל לכיוון קיירו והוא פשוט פולט איזושהי עברה, אבל אברוס שומע מו? אני כאילו בא ועושה אני אסרטט לו שאני מבין אותו. אני כאילו בא ועושה minor illusion common. תגיד לו, תעשה כאילו אתה מבין, תעשה כן, כאילו אתה יודע, כאילו אתה מקשיב למישהו אבל לא באמת מקשיב לו. תסמן לו כזה, אוקיי, כן. אוקיי, אני כאילו דוחף את אברוס קצת קדימה, ואני אומר, ואני עושה כאילו ככה. לא, רגע, זה לך. אז הוא מסתכל ככה על אברוס, ואברוס מבין איזה, אתה דובר ענקית? אז הוא ככה משיט שוב את הגוש פטריה הזאת ככה, אני נותן פטריות, אני נותן לעבור, אתם משלמים. אני אומר להם את זה. אוקיי, אז שיר עושה אילוז'ן של לוח מספרים, אומרת לו מה זה אומר? לוח,
שיר עושה מחירון. לוח עם מלא, עם מספרים, 1 עד 10, תצביע. אז הוא פשוט ככה, הוא ככה מצביע לכיוון החמש. כמה בכלל אינטליגנטי, בוא נראה. אם אני מסוגל להבין את זה. בוא נגלגל לו אינטליגנציה, למה לא? אוקיי, מתברר שהוא מספיק, אז יאללה, בוא נעשה זה משעשע. הוא פשוט ככה, הוא לוחץ על החמש ואז גורר את זה לעשר. ננסה לגרור את זה לעשר. אוקיי, אז שיר עושה, מהיר חדש של חמש בגדול, ועושה אותו בצבע כסוף. חמש בצבע כסוף גדול. לא, אבוס מבין את זה. לא, 50 זהב, אני נותן פטריות, אתם יכולים לעבור, אולי גם מספר לכם משהו. 50 זהב לפטריות. 50 זהב לפטריות. אני חושב שהוא הסניף כמה מהפטריות האלה שהוא מציע לנו, בואו פשוט נעבור מסביבו, כי אם הוא לא שם לב, הענק הטמבל הזה, יש בהמשך מעבר ואנחנו יכולים ללכת מסביב, אז בואו נגיד שלום יפה לענק. אני עושה לו שלום. כן, שיר עושה לו מיינר אילוז'ן של חץ גדול מאוד למטה, אומרת לו לא, ומסתובבת, מסתובבת. אז כשאתם הולכים, אז אברס שומע אותו מאמר אחורה, בהצלחה, תיזהרו לא למות, יותר מדי דברים הורגים פה. כן, אנחנו... אני מתרגם להם שהוא אמר לנו בהצלחה, יש איזה קומה... קומה מה? קומה יפה, יש הרבה לראות. אוקיי. שיר עושה לו מיינר אילוז'ן של כאילו של כזה תמזה לאחור ו... טוב, בואו נמשיך. אז עשינו את מצגת. הוא מסיים ולהגיד, אם אתם מגיעים לאלכימאי לפניי תגידו לו שאני אבוא במשך היום. אני כן אומר להם. והוא חוזר לשבת ולאכול את הפטריות שלו. כאן זה דדן. לתקשר איתו. טוב, זה מבוי סתום. בואו נסרטט על זה כאן. כן, שמישהו יסרטט? כן. תכתוב, אולי תכתוב דדן. כן, יש כאן איקס, זה מעולה. אפילו אפשר ליצור את זה עם קסמים. אני מנסה להתגנב מכאן מאחורי הענק, ואני מסמן להם ככה. גלגל התגנבות. אוקיי. איך פלוס 7 ואני תמיד כמה כאלה מספרים? אז כשאתה מתחיל ככה לצעוד לחזרה לכיוון המערה, הוא פשוט ככה שומע אותך ומתחיל ללכת לכיוונכם. היי! לא, בלי צעה, שוב, דירה. וככה בא לחסום לך את הדרך. אברוס עדיין יש לו שעה. השאלה, אבל אברוס לא שם כרגע. אוקיי, אני חוזר חזרה. טוב, הוא הצליח לראות שאני מגיע מכאן. נראה לי אנחנו נאלץ להרוג אותו אם נרצה לעבור. אני לא רוצה לעשות את זה. קיירו, די כבר עם כל הרציחות. קיירו, קיירו, אני הרגתי הרבה אנשים בזירה ואני לא רוצה להרוג את כל האנשים פה בדרך. שם לנו את הדרך. שם לנו את המעבר. זה לא סיבה להרוג אנשים. הורגים אנשים בשביל ההופעה, לא בשביל לעבור. טוב, אני רואה שיואל לא איתנו אז אני אביא אותו איתכם. אוקיי, רגע, יש לי רעיון. יש לי רעיון, אנחנו יכולים לנסות. אני לוקח סק קטן וממלא אותו באבנים. כמה שיותר עגולות וקטנות. אוקיי. ואז? איך לנסות משהו? תזרמו איתי. תהיו מוכנים לקרב. אוקיי. אבל למה שאני אלחם ביצור הגדול הנחמד? אני רוצה שפשוט נעבור.
הוא רוצה לעשות לו הסחת דרך לכיוון ההוא שיר, ואז הוא ילך לבדוק מה קורה שם, ואז אנחנו נעבור, מה לא ברור. לא, אני רוצה לבוא להראות לו לעשות מיינר אילוז'ן על איפה שהשק צה, שזה מטבעות זהב, גור את השק, תת לו. זה היה נחמד, באמת. ואז תעבור דקה והוא יגלה. כן, אבל אז אנחנו לא נהיה שם. אתה יודע מה? האם סג'שטיין דורש שהמטרה תבין את מה שאני אומר? כן. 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 האמת זה לא כתוב בשום מקום, אבל זה מספיק הגיוני כדי שאין שום סיבה שאני אתווכח על זה. אוקיי. רגע, אתם רוצים? מה אתם רוצים לעשות? לא הבנתי. עכשיו יש שתי אפשרות, בוא נמשיך לחקור את החומה. חומה? את המערה. עוד פעם? חומה. להמשיך לחקור את הקומה, קיירו רוצה להרוג אותו, אלם? ואברוס רוצה לעבור. You suggest a course of activity and magically influence a creature you can see within range that can hear and understand you. אני פספסתי את זה, אמרתי שאני לא אריב את זה ואני אכנס לאחר כך. ומה שמפריע לנו זה הטין דו ראשי באמצע? כן, יש שם איזשהו ענק שרוצה שנשלם לו מלא זהב כדי לעבור. 90 זהב בשביל פטריות ומה... כן, ואני הצעתי להרוג אותו, אבל... הוא גם הציע לכם עצות, אבל לא רציתם. כן, כי הוא הציע להביא לנו מידע. מידע, כן, אנחנו לא יכולים להגיד לו איזה... קצת מתקשים בעניין. אתה יכול להבין איזה מידע. אני יכול להבין את המידע, אבל איך אתה יכול להקן על מידע? כן, הוא לא יכול לשאול אותו שום שאלות, הוא חייב לקבל את זה כמו ש... אפשר לעשות לו אילוז'ן של מה שרוצים מידע עליו, אבל בוא נחקור מה יש פה. או שאפשר לך. הטינים הם מהמימד שלנו, מהפליין שלנו? כן, הם סוג של ענקים. הם בדרך כלל לא נורא אינטליגנטים ולא נורא מתורבתים, אבל זה נראה יחסית בסדר. יאללה, בוא נעלה למעלה, בוא נמשיך. איפה שהלכנו מקודם. טוב, טוב, אני שומר את השק הזה, אומר זה טוב, זה בטח. אוקיי, יש לי חושה שאנחנו נצטרך להמשיך שם, כי אני כנראה שומר על הדרך עם מסיבה, אבל בואי נראה מה. כן, בגלל שאנחנו רואים שהמפה נגמר... סקרול מוציא את הלייט ופותח את הספר ומצביע על בנישמנט. אני מסמל לסקרול ככה. בכל מקרה, למה אומר לכם, לא שיר אומר, בוא נלך למעלה, נעשה טובה כי שם המפה נגמרת כבר. טוב, בסדר שיר. לא שיר, למה? אני יודע. אני מתגנב קדימה. עצרו. אתם נכנסים לאיזשהו, מה שנראה כמו איזושהי מערה, קצת נקייה יותר, אין פה הרבה עובש. הרצפה אולי עדיין אפר ואדמה, אבל היא הרבה יותר נקייה. פחות יותר כמעט כל, שטחים מאוד גדולים, כן, אתה בתוך הקיר. שטחים מאוד גדולים של הקירות פה מכוסים במדפים וכל מיני גבהים, מחזיקים כל מיני משחות ונוזלים, כל מיני צנצנות מלאות דברים. יש שולחן אבן לא גדול במרכז, מכוסה בכל מיני סוגים של ציוד, מה שאני לא נראה כמו ציוד אלכימי. ומאחורי השולחן הזה, נכון שאתם יכולים לראות, עומד מה שנראה כמו גבר צעיר. יושב קוסם ויש לו תג שם, אליסטר, על השולחן. זה הכימאי. חיפשנו על כימאי? כן, ברגע שאתם נכנסים לחדר הזה, הוא מסתכל לכיוונכם, שלום. אפשר לעזור לכם למשהו? הבחור הגדול מאחורה אמר שהוא יגיע מאוחר יותר. אוקיי. זה שאלה. דרך אגב, מי אתה? אתם יכולים לקרוא לי אלכימאי, זה מספיק טוב.
ומה יש לך פה? אני מוכר כל מיני שיקויים ותרכוחות. אתם רוצים לקנות משהו? איזה שיקויים אתה מוכר? אוקיי, בוא נראה מה שלא להציע. אם יש לו ליקר עשוי מנחשים, אני אקנה בקבוק. הוא ניגש לאחד המדפים, פשוט ככה מחזיר שני צנצנות. אחד מהם מכילה נוזל שנראה צלול לחלוטין, עם קצת דברים מרחפים לבנים בפנים. נראה כמו מים, מי מלח או מים מלוכלכים כלשהם. והשני נראה כמו נוזל בצבע ענבר, נראה כמו איזשהו וויסקי כלשהו. הוא מניח שניהם על הרצפה, מצביע על הנוזל הצלול, אומר, זה שיקוי הבנה, אם תשתו את זה תוכלו להבין כל מה שכל אחד אומר למשך שעה. ואז הוא מצביע על השני ואומר, זה שיקוי מנוחה ערנית, אם תשתו את השיקוי הזה אז תוכלו לנוח בלי לישון. זה נשמע לי כמו משהו ששיר תמות עליו. או תהיה מוכנה להרוג בשבילו. לא, אני צריכה לא לישון ולא לנוח. כן. ולנוח קצת. זה לא עוזר לי לנוח ולא לישון. זה לא עוזר? לא. וואלה, חשבתי שזה לא מאפס. אני צריכה לא לנוח בלי להתעייף. יש לך משהו כזה? אני חושב שמה שמתכוונת לא קיים עדיין תרכוחת יעילה. אוף. טוב, בכמה, מה המחיר ההתחלתי שלך לשיקוי של הדיבור? המחיר שלי מאוד מאוד פשוט, אני רק צריך שתאספו בשבילי בערך 20 קילו הפטריות שבחוץ, 5 לשנות משוגעות ו... עוד קצת, עוד כמות סבירה של ציוד הפתקאות או ציוד מסע או מבוכים. רגע, שאלה לי אליך, היא מוציאה תמונה של הפטריות הכחולות, זה הפטריות שאתה צריך? כל סוג זה טוב, אני אשתמש בהם כדי להכין את השיקויים וגם בשביל להכין נזיד. אוקיי, אז... 5 קילו של פטריות כאלה אמרת וציוד הפתקה? 10. 10. ו-5 לשנות. איך נראות הלשנות? איך, חוץ מכמו לשון. יש לך אחת להראות לנו? שנייה, אני באמת צריך להיות יותר ברור לגבי זה. I have a bad feeling about this shit. מה אומר לך השם הבא? צמח תורם. קרב מעניין. הוא מסביר, לשון שגאון זה סוג מסוים של פטריה. היא פשוט נראית כמו לשון אנושית גדולה מאוד, ולפי דעתי קל מאוד לזהות אותם, פשוט אל תנסו לאכול אותם. אוקיי, יש בעיה לגעת בהם או משהו? לא, אין שום בעיה לגעת, הם פשוט לגמרי לא תורמות למטאבוליזם. והשיקוי שלך עוזר גם לדבר או באותה שפה או רק להבין? לצערי זה רק להבין. יש לך שיקוי שמוסיף לאינטליגנציה? כן, הבחור כאן יכול להיעזר בזה. לא נראה לי. יש גבול למה שאפשר להכין מהחומרים שפה. כן, שיר לוחשת, אומרת לאברוס ואל, נראה לי שאת השיקוי הזה, אם אתה מטיל את הלחש, אפשר להביא ליצור. ואז אתה תוכל לדבר. תביא ליצור את הלחש והוא יבין אותה. האמת שזה... תביא ליצור את השיקוי והוא יבין. רגע, שנייה, אברוס, יכולת להטיל את הלחש על הענק וזהו? לא. לא, הלחש הוא אישי. הוא אישי וזה אך ורק לאישור לשימוש המשתמש. לשימוש המשתמש. ורק בהמלצת רופא. כן. בלבד.
טוב, אני שואל, אני פונה לו ואני אומר לו, תגיד. הענק הוא שם חוסם לנו את הדרך, כבר רוצה כסף על זה. אתה יודע איך אפשר להגיד לו שיעוף משם? לא, ג'יבר ג'אבר גר שם, אתם לא תעיפו אותו ככה סתם. כן, זה לא יפה. לא, הכוונה היא לתת לנו לעבור, כי אנחנו לא מתכוונים לשלם את התחום המטורף שדורש. אולי כדאי לך לדבר איתו, הוא גר פה כבר די הרבה זמן, הוא כנראה מכיר את הקומה יותר טוב מכל אחד אחר. אנחנו לא דוברים ענק. הוא מרים את השיקוי הנצלול הזה ומדגיש לך, עכשיו תוכל להבין אותו. להבין אותו אנחנו יכולים גם בלי השיקוי. לא, אבל הוא יוכל להבין אותנו, קיירו. זה כל השיקויים שיש לו, רק שני אלה? או יש לו עוד משהו? לא, זה מה שיש לו. אוקיי, אבל חכו, חכה רגע אחד, אני לוקח שנייה את החבר'ה השנייה רגע לצד, לדבר איתם. תראו, אוקיי, גם אם הוא יהיה. רגע, שנייה אחת. דש מעץ, הוא מוסר דש. אוקיי, עכשיו אתה יכול להמשיך. אוקיי, קיצר, אני לוקח שנייה רגע את החבר'ה לצד שהמוכר לא ישמע את מה שאני אומר, ואני אומר, תראו, גם אם הענק יצליח להבין אותנו, מה אנחנו יכולים להגיד לו שהוא ייתן לנו לעבור אם אנחנו לא מתכוונים לשלם את המחיר שלו? לא צריך לתת לנו לעבור, אולי גם... בסדר. קטע לגמרי. קטע לגמרי. הוא נראה איך תוכל להוציא. אפשר? אלון, המיקרופון שלך כנראה... סליחה, אבל הוא כנראה כך גרוע שכל הזמן או נורא חזק או נורא חלש או cuts out completely. לא, זה עכשיו פשוט אני דיברתי חלש. קודם כל, אם הוא מבין אותנו, שיר יכולה להציע לו רעיון. אני לא יודע מה שיר יכולה להציע להטין, הוא קצת גדול בשביל... Maybe not her type, maybe she's not his type. Not the same type, not even the race type, אבל בסדר. אני זורם. אבל בעיקרון? רק אתה וסקול יכולים להטיל על עצמכם את ה-comprehend languages כדי שזה יהיה דו-כיוון. רק שניכם יכולים. לא צריך שזה יהיה דו-כיוון, שהוא יבין אותנו וזהו. שיר, נו באמת, אני לא חושב שהם יתאימו אחד לשני. יש לי שעה שאני עושה את הזה. טוב, אז יאללה, בואו נחפש את הפטריות של הבחור. רגע. סקול מוציא את דף נייר וכותב. ציוד הרפתקני שווה 50 מטבעות זהב. עוד פטריות שווה X. עתין רוצה 50 מטבעות זהב. עתין קטן מהאלכימאי. טאדה! טוב, אז בואו... מה? פספסתי משהו. הציוד שהוא ביקש עולה הרבה יותר מ-50 מטבעות זהב בכסף, בזמן. טוב, אז בואו נלך לשלם לייצור. אברוס עדיין מבין אותו, הוא יוכל להגיד לנו מה הוא אומר, והאם נמצא את הפטריות של האלכימאי, ניקח את השיקויים להם. מי ישלם לו? את מוכנה לשלם לו? כי אני לא מוכן להוציא מטבע זהב אחד בשבילה. בטח, אני אשלם לו. אין לנו שום בעיה כלכלית, רבותיי, יש לנו אלפי מטבעות. כן, אני אשלם לו קיירו, אם אתה לא רוצה, אני אשלם לו. בעצם יש משהו במה שקרול אומר, יש לנו מספיק כסף באוצר הקבוצתי להביא לצור החמדן הזה. בואו נלך ונשלם לו את כסף. כאילו... הכסף לא שווה כמו זיכרונות ונשקים קסומים. אוקיי, בסדר. אני שואל את האלכימאי, אתה יודע איפה היה לו כמה הבאה? כן. לילה טוב. אוקיי. לא לכם, מדבר למישהו אחר שצופה במקרי. יש לנו צופה. אתה יכול להגיד לנו? אני איבדתי אותך? אתה יכול להגיד לנו... איפה? איפה הירידה לקומה הבאה? אם תביאו לי לשון שיגעון, אז כן. ובנוסף, אתה יכול לומר לנו שני דברים יפים. אחד, זה איפה נמצא שבט עין הברזל, ושתיים, איפה יצור שהבחור עם הראש מלא הזרועות כנראה רוצה לדעת מידע עליו שנמצא בקומה. אני מסתכל עלייך, אין לי שמש מושג על מה את מדברת. היא עושה לו מיינר אילוז'ן של המיינד פלייר.
זה רוצה לדעת מידע על יצור שהוא אמר שנזהה פה ברגע הראשון. הוא אמר שיש יצור מסוכן מאוד שמסתובב. כנראה חדש שאנחנו לא יודעים. ולצערנו עדיין לא נתקלנו בו. שנייה. אבל אני צריכה להשיג את המידע עליו. רגע. I say let's kill the moth, take את, the את יכולה לראות שכשאת מראה לו את המיינד פלייר הוא נרעד קצת אבל משתדל לא להראות את זה. שוב, אין לי מושג על מה נדברת. טוב, אולי, נראה, נחפש את הציוד שלך, אם נמצא אותו אולי תזכר, אולי תשמע משהו עד. אתם בטח סוחבים עליכם, לפידים, חבלים, יתדות, זה גם משהו שמוד שימו שלי. היא מראה לו, יש לי חבל, יש לי שבל, יש לי מגן גיבוי על הגב, ואת השריון שלי, ואת הנשקים שלי. סקרון ניגש לאחד הקירות, פותח את הפורטבול הול, פותח ועושה לו, תיכנס! מה שם בפנים, תזכיר לי? ציוד הרפתקנות, ציוד שינה, ארגזים, כסף, שיקועים, כל מיני זו. אתם נותנים, אתה פשוט פותח את זה ונותן לו גישה חופשית? לא, לא, רגע. רגע, הוא נכנס? הדבר שם כשאתה פותח את החור הזה, הוא קצת מסתכל עליך מוזג כשאתה ניגש לקיר שלו, אבל הוא מסתכל על מה שאתה עושה, ואז ככה מסתכל את החור ואז מה אתה אומר לו? עושה לו כאלה, עם תנועות פנים של תיכנס. מה יש לכם בפנים? הוא מחכה את הבחור. חבלים, לפידים, מה שהוא בדיוק אמר. אז אפשר בזמן שהוא מסתכל על התיק, אפשר לקחת את הקוי? למה אתה מנסה להרוס? חכה את זה. טוב, בסדר, בסדר. אז הוא אומר, הוא אומר, תביאו החוצה מה ששווה משהו, בוא נראה. הוא סוגר את זה, שם אותו בתיק ומתחיל עליה. טוב. אני עוקב אחריו. טוב, יאללה, בוא נלך. Have fun storming the castle. באמת, וסקרול צודק, שווה לשלב לבחור ושהוא יביא לנו את הלידה החשוב. אוקיי, בסדר. אברוס, אתה עדיין מבין מה הענק אומר, נכון? כן. אוקיי, אז בוא נלך לענק, נשלם לו ונתאם רגע המגוח. כשאנחנו חוזרים חזרה, אתם רואים שהוא עומד ככה במערה המרכזית, ככה מלקט לו עצמו פטריות, וככה מסתכל על שיר וזה ככה, שהוא דעה, שהוא עוד נראה. שיר פותחת את הכיס שלה ומוציאה מטבע אחד, היא מניחה על המייג' הנד והיא מוציאה מטבע שני. לפני שאתה עושה את זה, שנייה. בסדר, היא עושה את זה לאט, יש לך זמן לדבר לה. יש לי איזה לחש נחמד שיכול לעזור. הוא מחייך אל... אל... סקרול ניגש... שנייה, הוא מחייך... שנייה, רגע, אני מדבר. הוא מחייך אל אברוס ואז הוא אומר את אותו דבר שוב ואברוס מבין, אז שיניתם את דעתכם? סקרול ניגש אליו ומטיל טונקס? טונקס, נראה? דעתי. ברגע שאתה מושיט את היד אליו, אז הוא ככה, הוא לוקח צעד לאחור, שלף את המוניסטר ואת הבטלאקס שלו, ואומר לך משהו בשפה המוזרה שלו, ואברוס מבין, מה אתה עושה? אני כאילו מצביע עליו, מה סקרול עושה? סקרול עושה לו סימנים בזמן שהינשוף נוחת עליו וזה. אתה בטוח שטונג זה טאץ'? טונג זה טאץ'? זה טאץ', הינשוף נוחת עליו וזהו. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשה זה ככה. נעשה ככה. למה זה לא עבד? כי זה לא השתמשתי בקישור הנכון. אין לי מרחק לגלגל את הפעם זה אפילו.
כן, לא, אין שום דבר שצריך לעשות. מה AC, מה AC של פול הוא 11. אז אתה מנסה ככה להסביר לזה בתנועות ידיים גדולות, בזמן שהיה פשוט אין שום כזה, ממש בתנועת ברד אופרי כזה, נתפס אותו, ואז אתה מטיל את הלחש, והוא ככה מנפנף מול את המורניסטר ואת הבאת אלייקס, מחטיא אותו לגמרי. ואז אתה ככה, אתה שומע ככה, שום צ'אפ, לכל הרוחות זה היה. עכשיו אנחנו יכולים לדבר איתך. אתם מבינים ענקית? עכשיו, פתאום? אתה מדבר משהו אחר. לא, אני מדבר ענקית. שיר, שיר, שיר. נסטיאן בכלל. אני מדבר ענקית. שיר. אתה כן, אנחנו עשינו קסם שאנחנו נוכל להבין. אהו, למה אין שוב היה צריך לדקור אם ככה זה לא יפה? כי לא... כי לא נתת לסקרול לגעת לך, אז היינו צריכים שאין שוב יגע בך. אני לא מכיר אתכם. אוקיי, נעים מאוד. אני קיירו. זאת שיר, זה סקרול, וזה עברות. סקרול! אז הוא ככה פשוט עם שני הידיים שלו מצביע כזה ג'יבר, ג'אבר. אז שתי הראשים שלו. ג'יבר, ג'אבר. אז הטאץ' זה על וואן קריצ'ר. אני לא בטוח שזה טו הד מוגדר כוואן קריצ'ר. הוא עדיין עכשיו, הוא עדיין עכשיו וואן קריצ'ר. כן, כן. ערן, שירוציה את ה... שיר מוציאה סקח בראש, קוראת אותו לשתיים, מטילה עליו פרזנטיישן טעם של הוגה, פרזנטיישן טעם של... זה טעים, תטעם, מתנה. אוקיי, פשוט ככה, לוקח את זה עם האצבע הצד שלו, פשוט תופס אחד, אהום, והשני גם, מסתכל לראש השני, אהום. לא רע, יש לך עוד כזה? תן לי משהו, אני הופך אותו, אני הופך אותו לכתב. מה? תן לי משהו שאתה רוצה לאכול, אני יכולה לשנות אותו לכזה. כל מה שאני יודע זה פטריות ומה שכרגע נתת לי. אז תן פטריה. לא זה שם פטריות עם השתם. זה שיביא מצידי פטריה של 5 פיט, זה אפשר להתקוט על 5 פיט. לא, הכוונה היא, חשבתי ששאלת איזה טעם הוא רוצה. גם. כן, גם. רוצים אולי נכין ארוחת ערב? בערב נחזור לאכול איתך ונביא לך איזה טעם ש... עכשיו כבר בדי צהריים מאוחרים. חבר'ה, הכסף תקף רק לשעה. אז בוא נסיים את ה... כן. כן, אין לנו הרבה זמן אבל לדבר, כי עוד מעט הלחש ייגמר. אנחנו עוד, אז החלטנו, אז הבחור פה אומר, אמר דברים חכמים, אז קח 50 זהב ותביא לנו את המידע ותצטרך לעבור. אתם נותנים לו 50 זהב? כן, שיר מביאה לו. אוקיי. כן, מהפארטי פאנד. אוקיי. אני אוריד 50 זהב משיר עכשיו, ויתחדש מקסימום אחר כך. אחר כך מחר. אז הוא פשוט ככה, שני הראשים ככה מחייכים מאוד, פשוט ככה לוקח את המטבעות, נראה יותר שהוא יותר שמח לראות את המתכת המנפנסת, אבל הוא פשוט דוחף את זה לתוך הכיסים שלו, ופשוט ככה אומר, בואו איתי, אני אכין לכם אוכל, ומוביל אתכם לאזור שלו. אוקיי, על הדרך אני שואל אותו, האם אתה מכיר כאן מפלצת גדולה ומפחידה באזור? או, כן, מפלצת מאוד גדולה ומפחידה. או, מעולה. איפה היא? איך נראה? הוא בינתיים פשוט ככה, במשך השעה הקרובה, אתם לא תגיד שחושבים לישון שורט רסט, הוא פשוט ככה מכין זין כל מיני פטריות מוזרות. זה בטעם לא רע, למרות שזה לא... אגב, אם אנחנו עושים שורט רסט, אז אני עושה אקסל אחד מהעכברים, ואתה יודע, והורג אותו. אוקיי. יש לך מספיק זמן להבין שזה מה שהולך לקרות. אז הוא מספר לכם על תוך כדי שהוא מאכיל אתכם ומודה לכם על הנכונות. הוא מסביר
בשלב הזה, בקומה הזאת, יש נהר שעובר, אבל הוא מזהיר אתכם לא לשתות את המים, כי יש להם טעם רע מאוד. הוא מספר לכם שקבוצה של אנשי הכביש התפשטו, תפסו אזור בצד המזרחי של המערה. רגע, שיר עושה לו תמונה של דראוגר ומצביע, זה? לא, אתם יודעים, אנשי הכביש כאלו. מה זאת אומרת? מה אנשי הכביש? מה? מה אנשי הכביש עשו? השתלטו על חלק מהקומה? תפסו מקום בכמה מערות ממזרח. ואז הוא מספר לכם על האנשי דג ועל תאות המסריחות שנמצאות מדרום, שאולי קצת יותר, שהם קצת התחילו לזוז ולהציק יותר בזמן האחרון. ובאמת לאחרונה, כשהוא כן הקשיב לאנשי דג, הם התלוננו על יצור גדול דוחה שגירש אותם מהבית שלהם. ואמרת שהם דרומית, נכון? כן. רגע, רגע, רק שאני אבין. אנשי דג זעזו כי משהו דחף אותה, מפלצתי ומסריח. כן. והם, ההוב גובלינים גם זעזו כי משהו דחף אותה. אז בעצם אנחנו הולכים בשרשרת הפוך, כל פעם נמצא מפלצת שמשהו אחר דחף אותם, עד שנמצא מפלצת ממש גדולה בלבד 23, שדחף את כולם, הוא עשה פליין שיפט לפליין שלה. אז אתה אומר בלבד 23 יש טיטן. כן. טרס שתקוע במבוך ומנסה לצאת. בכל מקרה שאתם ממשיכים, כדאי לכם לדבר עם האלקים היו. הוא קטן, אבל הוא נראה טוב ומריח לא רב, הוא בדרך כלל אינטליגנטי, יש לו חיוך נחמד. אוקיי. אתה יודע איך יורדים למטה? לאן למטה? לקומה... לא. אתה יודע מי יודע? לא. מי יודע? הייצור שנכנס לקומה הזאת שנדחף מהקומה הקודמת. טוב, תגיד, עכשיו ששילמנו לך אנחנו יכולים לעבור. עכשיו כששילמנו לך אנחנו יכולים לעבור חופשי, נכון? אז נזיד את האם? מעולה. אבל עכשיו כשאני לא באמת אחת, אני רק אומר לו מעולה. אתה רואה כל עם קערה שלישית שלו ועושה כזה. שיר אוכלת ובידי פעם הופכת את הכוס מים שלה לטעם של אייל, ואחרי זה מראה של אייל, ואז שותה משהו שנראה ויש לו טעם של אייל, אבל זה מים. רוב הפטריות פה יש להם טעם יחסית בלנד, אבל המרקם נחמד וזה בהחלט ממלא את הבטן. קצר, מה שניסיתי לשאול אותו זה, עכשיו שילמנו לך, יש לנו מעבר חופשי, אנחנו לא צריכים לשלם לך עוד פעם אם נצא ונעבור שוב, נכון? מבחינתי אתם יכולים לעבור איך שאתם רוצים. מעולה. הפטריות שנמצאות פה, אחד מהם זה לשון משוגעת הזה שאל כמאי שאל? לשון משוגעת. שיר מוציאה לשון, נראה ככה. זה באמת לשון והיא משוגעת. רק בלי הקשקוש הזה שם. לא ראיתי פה לשון. אתה לא תגיד על הסמל של מלכת העורבים קשקוש קיירו. התכוונתי בלי הסמל. סליחה. כן, אתה כאילו עם שלושה אנשים ש... התכוונתי... סקרולה מתייחס כרגע למה שאתה אומר בכלל, הוא עסוק בלאכול את ה... צריך נראה לי לשנות את ה... להגדיר שם של החבורה, The Raven Queen's Chosen או משהו כזה. כן. סיום ההפקה יהיה שהאדון של...
של קיירו יופיע ואיפה הנשמות שלי ואני כזה האדון של קיירו יופיע מגלה שזה אורקוס ונילח כן הנה הנשמות שלך והנה הבוס שלי מה אתם עושים? אוקיי, בוא נלך לחפש את המפלצת הזאת דרוב. רגע, כן, אבל הוא אמר שיש לו מעבר למטה, בוא נראה את המקום שהוא פתח לנו מעבר. כן, אבל זה נשמע שזה לא לאותו כיוון לאיפה שהמפלצת, ובאמת יעזור לי דרוב. הוא אמר שהמפלצת דרומה. אני שואל אותו, המפלצת כאן דרומה או שמה דרום? לאיזה דרום אתה מתכוון? הוא פשוט ככה מצביע בהנף יד אחד על פחות או חצי מכל הכיוונים. חצי מכל הכיוונים. כן. כל הלמטה כאילו. כל הזה זה צפונה, כל הזה זה דרומה. אוקיי, תודה לך. אנחנו, אני חושב, יש להם שאלות? האם אפשר לישון פה לילה? כן, יחסית בטוח פה, אני אשמור עליכם. אוקיי, מעולה. אוקיי, אז אתם רוצים עכשיו לישון? אתם רוצים לסייר ולחזור לפה לישון? כמו שמגיעים בטיול לחול, אתה הולך ורואה את מקומות וחוזר לבלוק? אני גם אשמח לסיים בחצי שעה הקרובה, אז אם זה מה שאתם רוצים לעשות? כן, אז בוא נסייר ונחזור. אוקיי. אוקיי. קדימה שמישהו יבדוק את הצד השני אוקיי ואנחנו מתגנבים הרי עצרו זה מים? אתם מגיעים למשהו שנראה כמו נהר יחסית רחב הוא זורם בכיוון הזה והמים שלו באמת נראים לא נורא עמוקים אבל אחורים כמו מי ים ירוקים ולא יפים. Maybe. היי, למה אין לי את ה... אנחנו נתקרב למים? לא נתקרב למים. בבקשה. כן, שיר מנסה לגעת במים ביד ורואה אם יש אפקט על היד של... אוקיי, שאלה טובה, תן לי רגע. כאילו ממש עם האצבע פוק אני בודק את המים בעזרת שיר בעזרת שילד? שיר הוא דוחף אותה למים הוא דוחף אותה למים טוב, כן, אז שיר פשוט תסתום את הפרצוף תזמן ממש מייג'נד לפרצוף אז כששיר שיר באה ככה ניגשת למים מנסה ככה עם המייג' הנד שלה לשלוף קצת משהו החוצה זה נראה כמו... לא, עם היד שלה היא מנסה לתפור אז היא פשוט ככה מנסה היא פשוט ככה מנסה עם היד שלה להריץ את מהמים הם מלוכלכים, הם קצת סליימי ובאמת נראה שם כל מיני דברים מאוד לא נעימים זוכים בזה ואז פלופ אל תוך המים גם כשאת בפנים הזרימה לא קשה זאת אומרת יכולה לעמוד שם ולחזור לדי בקלות אבל כשיוצאת החוצה you are slimy as hell וזה מסריח ודוחה ואת מרגישה כאילו אם את לא תוריד את זה מעצמך עוד רגע את הולכת להקיא סקרון מתרחק באופן לא חשוד בכלל מהאזור אני לוקחת את ההצעה שלך בוא נעבור מכאן אני מסתכל לך בבת על העיניים בוא נעבור מכאן אם אני סובלת את זה גם אתה אני חושב שעדיף לעבור ממקום אחר יש לך סירה? אברוס מסכים איתי יש לך סירה? יש לי פלוטינג דיס ויש לך גם את המגפיים של התעופה יואל נכון הפלוטינג דיס יכול להחזיק 500 פאונד אז אם אתם קלים הוא יכול להחזיק שניים ויואל יכול לסחוב עוד אחד אז אולי זה יעבוד לא, אני מטיל פלוטינג דיס
שמחזיק את שיר, שיר ואת אברוס, אברוס, יש לך פלוטינג דיסק? לא. עדיין לא למדת ריצ'ואל קאסטינג לזה? אני יכול ללמוד, תן לי שעתיים. אוקיי, אחרי שעתיים, אנחנו, הוא יטיל את זה, ואז זה יהיה פלוטינג שירו, פלוטינג רכבת. למען האמת, גם אברוס, גם אברוס, גם אברוס וגם שיר יחסית קלים. אני חושב שגם קיירו יחסית קל. זה בציוד מלא, רן. קיירו is over carrying capacity, what the hell? כי תכלס רוב הציוד שנמצא עליו נמצא בפורטבול הול. כן? זה לא צלצל? אז תוריד את הציוד ממך? כן, הכל בו. הפורטבול הול זה לא דבר שצלצל? הוא לא, זה אצלי, הפורטבול הול, וכל הציוד של שקי שינה, אוכל, לפידים, חבלים והכל זה נמצא שם, אין סיבה שזה יהיה להם. אני לא רואה בדברים של קיירו דברים שנמצאים בפורטבול הול. כן, אתה צריך לכתוב שהם שם. איפה כותבים את זה? יש ממש בפתקים צל פורטבל הול. כן, בטרלו יש את זה של החור, פשוט תשים שם דברים במקום אצלך, זה נמחק כזה מאצלך. אוקיי, אין בעיה. אז אני אעשה את זה, אבל בוא נגיד שנכון עכשיו רוב הדברים שאני לא צריך, אתה יודע, מהרגע לרגע נמצאים שם, אולי חוץ מהעכברים. בכל מקרה, כן. שיר וציוד מלא שוקלת 129 לי. אתם מבזבזים שעתיים? כן. אז תרזבז את האינק. סבבה. ונחשו לכמה נקודות לך השיר חזרה. בול ל-70. אוקיי. כמו בהתחלה של היום. כל מטיל פלוטינג דיסק ומרחף, הפלוטינג דיסק תמיד עוקב אחר 5 פיט אחרי המטיל, ואז אברוס יכול להיות על זה ולטיל עוד אחד, ואז זה רכבת של פלוטינג דיסק. נדע. עכשיו בידה של 5 פיט. אני יכול להיות בגובה די רציני, כי הוא עוקב אחרי החדש. הפלוטינג דיסק עצמו לא יכול להיות יותר גבוה מ-10 פיט מהרצפה. אז הוא יהיה 10 פיט מעל פני המים. אוקיי. אחלה פתרון. רק רגע, אני רוצה שכולם יצמדו לסקרול ואל תמשיך לפני שהם יצמדים אליך. משהו אומר לי שנמצא את הגמדים איפשהו על הנהר או בהמשך. אתם מה, חכו רגע, אני אזיז אתכם, אני אזיז אתכם. אוקיי, מה שתמצא אליהם זה גמדים צפים, משהו חיצר אותם. סבבה, רק צריך את הנשק מהם. אוקיי, המפה קצת כבדה לי. אוקיי. אז אתם מגיעים עד לפה, ואתם רואים ש... פה יש איזושהי גומחה קטנה בצד והמערות פה מתפצלות לכל מיני כיוונים אחרים, אתם רוצים ללכת לאחד מהם. בוא נציץ טיפה לפה. כן, תתקדם עד לכאן לאמצע ונראה. אתה לוקח את השיירה לכאן. כן. ואתה רואה שמדרום המנהרה מתעכלת מאיפה שאתה לא יכול לראות יותר, ומלמעלה, מצפון, המנהרה ממשיכה, וכן, אני חושב שקיירו רואה יצורים שנראים כמו גושי אדמה רק עם ידיים ורגליים, פשוט צמודים לקיר שם, והם נראים כאילו מתעסקים משהו על הרצפה ובקירות. אני אומר לכם, יצורים מוזרים למעלה, יצורים מוזרים. גם לי יש 120 פיט, אבל אני לא באמת חושב שאני יכול לראות אותם. קיירו. בום? 120 אתה בטוח? כן, כי... בום? שדו סורסרר. אוקיי. אז... ככה. כן, תודה.
כן, זה שונה, לגמרי שיחקתי על המרחק הלא נכון. כן. זה עולם שוב רואה. אתם אומרים לו לעצור? אתם רוצים להיכנס לשם? כן, אנחנו רואים, אני רואה. הם יצורים עם ידיים ועריליים שהם כמו אדמה ולא נראה שיש להם פה. לא חושב שאתם יכולים לדבר. אני די בטוח שיש להם פה. כן, ואני די בטוח שסקרול לפחות יודע שיצורים יכולים לדבר פרמויר על כשהם מסודנים בדרך. אבל אני לא יודע, זה סקרול כנראה. אוקיי, לא יודע, יש שם יצורים למעלה והם נראים קטנים מדי מכדי שיהיה להכפת. אתם רוצים לעצור ולבדוק אותם? כן, נראה איזה יצורים אלה. אולי הם קשורים ליצור, למפלצת הענקית שמבריחה את כולם. 20 פיט. Sense and Dead. הם בתוך הטווח שלי. כן? מה הטווח שלך? 60 פיט. אתה אז אחד מהם בטווח שלך, ולא, אתה לא חושב שהוא על מת. אז לא כל כך הטווח. אוקיי, זה לא מעניין אותי, זה לא מעניין סקרול בון. רגע, רגע, זה אדמה פה, לא? כן, זה אדמה, ומהר מאוד ראשי שהיא מכוסה בבוץ וקקי. זה איזה ייצור שאנחנו אמורים להיפגש, להגיד, משהו, והוא ידחוף אותנו, ואנחנו... כן, אבל אני חושב שאתה אף ושני פלוטינג דיסק, אנחנו 10 פיט באוויר, אנחנו מפציצים אותם. כן, אבל הייצור הזה כנראה מהתקרה ולא מהריצור. חוץ מזה, זה אינקאונטר מיותר. בואו נוותר עליו ונמשיך הלאה. אלן? מה? אנחנו ממשיכים. שנייה. אני מכוון אותך עם החץ הירוק. שנייה. אוקיי, אתם... שנייה, אני חושב שאני צריך לסובב אתכם. ז'יופ. וכן, אתם מגיעים לפתח של המערה הזאת, אפילו... יש פה משהו שנראה כמו עקבות, משהו שעל הרצפה? זאת שאלה מעניינת, בואו נראה. אם זה בוצי, אמור להישאר משהו. בואו בבקשה נבין שאין לנו סיבה לרדת מהדיסקים. זאת מערה, היא מתעכלת, אתה גם יכול לראות אפילו קצת יותר קדימה שהיא קצת הולכת הלוך וחזור. והרצפה פה גם לא ישרה, היא עולה ויורדת ויש פה בורות והמרחק בין הרצפה לתקרה משתנה כל הזמן. יש פה, נראה כאילו הרצפה פה רטובה והאבן והאדמה ספגה הרבה מים. גם פה יש מה שנראה כמו הרבה קקי מכוסה את הרצפה. וזהו. סקרול מסתובב לחבר'ה, עושה כזה. לראות, סקרול, בוא נראה מה יש שם. אוקיי. אולי משהו מעניין. הוא עוצם עיניים ושולח את פול. אוקיי. פול. גו פול! אל תיפול, תישאר באוויר. גו גו, גאדג'ט פול. גו. כן, עוד היום הטווח שלך, הוא רואה שהמנהרה מתפצלת לשניים והוא מחוץ לטווח שלך, איבד את הקשר. איזה מנהרה? לאל. הוא חוזר לפה, להיות בקשר איתי ואז... מה הפרספשן של פול? פלוס שלוש. זה פלוס שלוש. שלוש עשרה לפחות, פאסיב פרספשן. הוא שומע, הוא יכול לשמוע כשהוא מתקרב לחלק הזה של המערה, מין קליקים כאלו. הקוויקשים בקיצור. אני מחזיר אותו ובאותו זמן אומר, הקוויקשים בא לנו. לא, זה אני שאני לא אומר הקוויקשים בא לנו, כי אני לא עושה. אתה עושה קולו של הקוויקשים. בדיוק מה שהבינשוף שמע. רגע, רגע, קול, האם הכבישים משתמשים בעל מתים, כן או לא?
אוקיי, אולי להפסיק לנסות לשגע אותו עם אל מתים, הוא די חכם, כלא כל דבר הוא על מת. אבל סקרול יודע איך לזהות על מת, אני לא. כן, אבל סקרול יודע שלא כל דבר הוא על מת, אז לא צריך להגיד שכל דבר הוא על מת כדי ללכת לראות אותו. טוב, לא, שאלתי... רוצים להיכנס או לא רוצים לי? אני אומר, בואו נמשיך. אולי זה בטיטן גדול, אתה לא יודע. לא יודע, אני חושב שאנחנו צריכים להמשיך, אנחנו צריכים לראות איפה אחר, דג? אנשי הדג, יכול להיות שזה איזה סרטן או משהו וזה של אנשי הדג. כאילו, הבריחו את אנשי הדג, משהו הבריח... כן, אבל... אבל זה הדרום. הוא אמר שהכבישים יש לו מזרח. אוקיי, בסדר. בואו נלך לראות מה זה, קדימה. בואו נסתכל מה יש, כן. יאללה, אנחנו... רן, אנחנו מגיעים עד הפיצול, תיקח אותנו עד הפיצול אם בא לך. איזה, איפה? עד הפיצול. בתוך התעלה הזאת. כאילו איפשהו פה. אז זה תרגיש שפשוט התקדם כרגיל. כן. מתייחסים לתוך המערה. כן, אני מניח שאנחנו נשארים על הדיסק. כן, אין סיבה... רגע, כמה זמן הדיסק הזה פועל? שעה אני חושב. כן, אבל זה סתם מציק לרן לסחוב אותנו. בסדר, נגיד אנחנו נסחוב ונגיד שאנחנו על הדיסק. כן, בתוך המערה התקדמו כרגיל. אוקיי. הנה. רגע, מה זה הקפיצה הזאת? אוקיי, כשאתם מתקרבים משם, אתם יכולים לשמוע מין קליקים כאלו בהד מה... מתוך המערה. ממזרח או מדרום? אתם שומעים את זה מהדהד מהערה כשאתם מגיעים לאזור הזה. אוקיי, בואו נראה. יש פסק פרספשן של 18, אז ממזרח או מדרום? ובאדוונטג'. 13, זה 5 פלוס הפס הזה. משם... השילד. משם אתה לא יכול להבין יותר מאשר שאתה שומע את זה. טוב, בואו נרד עוד דרום. אנחנו יודעים שם פלס שאנחנו מתחפשים מדרום. נכון. או, יש פה עוד יער. רגע. קיירו, אתה יכול לבדוק שאין שום דבר מאחורי... לא משנה, אני אוהב. אוקיי. כן. חברות ללמעלה. בוא נראה. עצרו. עצרים? אוקיי, רגע. נעצור. קחו רגע צד אחורה, כל אחד. אני לא זזתי, אז אני לא זזתי. אני לקחתי כבר את האחור. ברגע שאמרת. איפה כולם נמצאים עכשיו? פה? אוקיי, אני רואה את סקרול, שנייה, משהו פה מסתיר לי. אוה, מה יש קרות לסקרול? אופה, יש משהו בלר. כשאתם הולכים דרך המערה, אתם יכולים ככה לשמוע כזה קליקים כאלו מתחזקים, וכשאתם נכנסים פנימה, נהיה כאילו הם נהיים חלשים יותר, מפוזרים יותר, מתרחקים יותר, עד שאתם נכנסים לתוך המערה, אנחנו רואים ככה את המצלמה ככה עוקבת אחריכם, ורואים ככה את סקרול עובר ליד איזשהו עץ, ואז שיר עוברת אחריו, ואנחנו עוקבים עדיין אחרי, סליחה, את קיירו, אנחנו עדיין עוקבים אחרי קיירו, עד שפשוט ככה עובר עוד איזה עץ, אבל המצלמה נשארת מאחור, ואז רואים איזשהו מקור גדול נכנס לתוך הפריים, ומתחיל ככה להתנה מאחורי קיירו, ואז עכשיו אם פשוט קליק אחד, קיירו מסתובב לאחור ככה, what the hell is that? ו... זה סופר גרי! ואנחנו... אנחנו נתראה בשבוע הבא. היי, פגשנו את הסופר גרי. רגע, הדבר הזה מאחורה זה גלימה? מאחור? לא, קייפס! רגע, זה סופר גריק. מה, הוא סופר יווני? לא, היצור הזה, התולעת עם הפה שלא שווה כלום בגרסה 5 והייתה מפחידה לי. זה היה סופר. אוקיי. אוקיי, I hope that was fun. הגענו לקומה 4, ייי. וואו! לא הרגנו שום דבר שיש לו נשמה של המתים. אנחנו לא יודעים את זה.
כל הריצה שלנו למטומטמת היא לאן מתאים אני. אבל... אחלה, מגניב. למעט אני רוצה קצת לחשב את האינקאונטר הזה, לראות כמה הוא הגיוני. אני רוצה לונג רסט, אני רוצה לונג רסט. אני רוצה סקרה להשתמש בדיספל מג'יק. אגב, זרקתי לך את האלרט. כן, כן, אני יודע. טוב, זה הזמן לה... אבל למה זה אויב אחד? אל תדאג, יבואו... One that you know. You know. My worst day of my life. אני אסביר. מהמשחק הראשון עם שיר, חיפשתי הזדמנות להשתמש בארמס אוף אדר. נגד הזומבים זה היה הגיוני, אבל שיר לא הייתה בקרב נגד הזומבים. בקיצור, אני חושב שזה יהיה מגניב, ואני חושב שזה גם יעבוד יותר נחמד אם כל השאר החבורה תהיה פה. anyway, זה הסוף להיום. זה הסוף להיום, להתראות. תודה למי שצפה. ביי. ביי. אם יהיה לנו מזל, צל יצא מהחור שלו.